ככה. ערב טוב. בסדר? ערב טוב לכולם. אכן לי קוראים יעקב, נעים לי מאוד לפגוש אתכם, כל העמיתים שהגיעו לסיור שלנו. אני המדריך של הסיור ואני היום הולך לספר איזשהו סיפור שאני מאמין שיש סיכוי גבוה, שרוב הדברים שתשמעו היום זה דברים שאתם לא מכירים אותם. בסיור הקודם, מי שהיה איתנו, מותר להגיד איזה מילה על פורצי השערים תארי החומות? ברור, ברור. אוקיי, מי היה איתנו בפורצי השערים ותארי החומות? פורצי השערים ותארי החומות? יופי, יש פה איזה 3-4 בוגרים. בפעם הקודמת הייתי יכול להגיד בוודאות שסיפור לא ידוע, שאף אחד לא הכיר אותו, כי זה היה ממש סיפור ששמעתי אותו מאבא שלי, ממש סיפור לא ידוע. אבל היום אנחנו אולי, סליחה, אולי גם נצליח לחדש. מה שאנחנו הולכים לעשות בעצם, בגדול, זה לספר את הסיפור של היישוב היהודי אשכנזי, שהגיע לירושלים לפני כ-200 שנה. הסיפור ההתבססות שלו בעיר העתיקה, קצת מאבקים בין היישוב הישן והיישוב החדש, היציאה מהעיר העתיקה, היציאה מהחומות, זה כל זה יהיה בחלק הראשון של הסיור שלנו. בחלק הסיור של השני שלנו אנחנו נקפוץ בערך הרבה שנים ונגיע לאזור שנת 1967 ונספר על היהודים שחזרו לעיר העתיקה. עוד לפני מלחמת ששת הימים חזרו להר ציון ואחרי ששת הימים חזרו ממש לתוך העיר העתיקה, והכל דרך הפריזמה של הדפוס, שזה הזווית הזאת היא זווית פחות ידועה, ובמשך הסיור אנחנו נשתדל גם להסביר איך אני הגעתי דווקא לזווית הזאת של הדפוס, למה אני חושב שזה חשוב, ניתן כל מיני דוגמאות לעניין הזה. זה בערך פחות או יותר מה שאנחנו יכולים לעשות היום. עד כאן המבוא שלפני ההקדמה, ועכשיו ההקדמה. אז אני רוצה לקרוא לכם שיר שאני לא הכרתי אותו, זה ממש נשמע כמו שיר. לחזן מותר להיות בלי זה. מה זה? לחזן מותר להיות בלי זה. החזן. החזן. עכשיו יותר טוב? כן. או שפשוט כאילו רואים בכלל מי... טוב. אז זה אני חבר, זה עדיין אני, תודה רבה לכם. נקרא לכם שיר שאני לא הכרתי אותו, ומצאתי אותו תוך כדי זה שהכנתי את הנושא. ארץ מתעוררת, הארץ מבשרת. ארץ, מה לשון אומרת? זכרתי ימים הייתי מתהלכת גברת, ביד השם עטרת תפארת, גם עתה, כי לא שום דבר נחסרת, כי התורה מתגדרת, כי היראה מתגברת, כי הנשמה משתחררת, אמת מה נהדר ישיבת הארץ הטובה, אמת מה נפלא חורבת ארצנו, אמת מה נאה קודש זיו הדר ישיבתה והליכתה, ישיבתה וקרבתה, שלוותה ושלמותה, גם בחורבנה אין דמיונה, בשמחתה, סליחה, בשמימונה אין כמותה. טוב עפרה ואבניה, טוב תבואתה ופירותיה וירקותיה, טוב זכות אוויריה, טוב השגת תורותיה, טוב ריבוי מצוותיה, טוב טהרת קדושותיה, טוב הליכת דלת אמותיה. חבר'ה, פגשתם את השיר הזה פעם? אני ממש לא הכרתי אותו. נכון, זה נשמע כמו שיר? בעיניי זה מאוד מאוד יפה. אתם יודעים מי כתב את זה? לא, אתם לא יודעים מי כתב את זה, גם אני לא ידעתי. אז זה מיוחס לתלמידי הגר"א. תלמידי הגר"א, וכאן מתחיל הסיפור שלנו בשנת 1800 וקצת. בסיור שלנו אנחנו נשתדל לא להגיד יותר מדי מספרים. והסיבה העיקרית היא שאני בגילי כבר לא כל כך זוכר בדיוק מספרים, אבל זה היה בערך לפני 200 שנה. לכן אני אומר 1800 וקצת, 1810, 1820, 1830. הגיעו לירושלים תלמידי הגר"א, הגאון בווילנה. מי שנהיג אותם היה כמובן רבי מנחם מנדל מישקלוב, שזה שם שאני חושב שאתם כן פגשתם אותו. והם הגיעו כאן בגלים. אפילו, זה דבר שגיליתי תוך כדי מחקר, הסבא של הסבתא רבא שלי היה אחד מהם. והראשונים אפילו גרו לא ברובע היהודי, אלא ברובע המכונה היום המוסלמי, שכונה שנקראת באב חוטה. שמעתם פעם את השם הזה? באב חוטה, ברובע המוסלמי? אז פעם אחת אנחנו, יום אחד אנחנו גם נגיע לשם ונעשה שם סיור. חלק מהם היו שם, אבל בסופו של דבר הם גם הגיעו לכאן.
והסיפור מספר, אני רוצה ככה ללכת ולהתמקד לאט לאט דרך המשפחה שאני עכשיו הולך לספר עליה. אני הולך לספר על משפחת מונזון. משפחת מונזון, בסוף אנחנו גם נגיע לדפוס מונזון. רבי אריה לייב מונזון הראשון, ככה אנחנו נקרא לו, הוא יום אחד, סיפור מספר שהוא הגיע לירושלים, פרש בודד. פרש בודד, היו כאן מעט מאוד משפחות, הדבר הזה עורר תשומת לב מיוחדת, פתאום הוא מגיע על סוס, אף אחד לא יודע דרך איפה הוא הגיע ומה הוא עבר, והוא היה, קראו לו רב אריה לייב מונזון, והוא הגיע לכאן, באותה תקופה היו כאן בירושלים כבר חלק מתלמידי הגר"א, הוא חבר לרבי שלמה זלמן צורף, ובתקופה הזאת, שם באזור, פחות או יותר, הם השיגו את הרישיון לבנות את בית כנסת החורבה, המחודש, שאז קראו לו בית יעקב. אנחנו לא נספר עכשיו את הסיפור האמור להיות ידוע, על בית כנסת החורבה, שבנו אותו תלמידי רבי יהודה החסיד, כ-100 שנה לפני כן, באזור 1700, והוא חרב, ואחר כך הוא נבנה מחדש על ידי תלמידי הגר"א, קראו לו בית יעקב. ורבי אריה לייב מונזון, הוא הגיע לכאן מרוסיה, מוליבר, אני מקווה שאני זוכר נכון, על סוס, וכאן הוא בנה את המשפחה שלו, התחתן עם מישהי מחברון, ואני עובר עכשיו לבן שלו, ולבן שלו קראו בו שמעון מונזון, והוא היה השמש הראשון של בית כנסת החורבה המחודש. שמש ראשון. אז עכשיו ככה, בסיור שלנו, סליחה, אנחנו גם נראה תמונות. תמונות שהכנו לסיור שלנו, והתמונה הראשונה שאנחנו נראה אותה, אין לנו תמונה של רב אריה לייב מונזון, אבל יש לנו תמונה של הבן שלו. רבי שמעון מונזון, הידוע בכינויו שמעון שמס. שמעון שמס זה שמעון השמש. השמש הראשון של בית כנסת החורבה. הנה המשפחה, יש לי אפילו גם נראה לי תמונה שלו, יפה כאן. אוקיי, אז בואו נתחיל מהתמונה הזאת. איש היישוב הישן. רבי שמעון מונזון, השמש הראשון והראשי לעדת אשכנזים בירושלים, מי שרוצה את השנים, זה מתף ריש ב' אף תף ריש ט' ו', לא יודע, תעשו את החשבון. יש לנו פה גם את המשפחה שלו, משפחה מאוד מאוד נחמדה, זו ממש תמונה טובה. זו המשפחה. רבי יואל יוסף שמעון שמס מונזון עם בני המשפחה, מרת גיטל, אשתו, הבת חיה וזה, יש פה את כל התמונה המשפחתית של החברים האלה. תמונה נוספת שאני רוצה להראות, זה ממש באיכות לא טובה, אבל השגתי את זה מהנינה שלו, אם אני לא טועה, שעשתה עבודת שורשים, ויש פה תמונה ממש לא מוצלחת. אבל אם אתם תסתכלו טוב טוב טוב, אתם תוכלו לראות את הבימה של בית כנסת החורבה. צריך פה קצת לחדד את הזה, התמונה לא טובה. רואים את הבימה של בית כנסת החורבה? זה, בגרסה הקודמת שלו, בגרסה של בית יעקב. רואים פה את רבי שמעון שמס, עומד כאן ליד ה... רואים אותו כאן, ורואים גם את הבן שלו, ורואים גם את כל החבר'ה, אנשי היישוב הישן, באיזושהי תפילת של הפרושים, כן? זה הבית כנסת של הפרושים. אשכנזים, מתנגדים, לא יודע איך שתקראו להם, פה, בתוך בית הכנסת הזה. וכאן אני רוצה, נראה לי שאנחנו נסתפק בתמונות האלה, ואני רוצה לקרוא לכם קצת על האיש הזה. קצת על האיש, השמש הראשון והראשי לעדת אשכנזים אשר בירושלים. בואו נקרא עליו קצת, בואו נראה מה הוא היה. איש מעניין. הוא היה מילידי ציון וירושלים, מאלה שסבלו ייסורי ארץ ישראל, שנשאו את עול הגלות והתאמצו בכל כוחם לחזק את היישוב בגופם, בנשם ובמעודם, שלא נסע אפילו פעם אחת לחוץ לארץ. זה משהו? הוא לא נסע אפילו פעם אחת לחוץ לארץ? שלא הטילו על עצמה, את עצמם על הציבור, כי אם בזיעת אפיהם וביגיע כפיהם עשו חיים בירושלים.
זה דבר שילווה אותנו בסיור. חבר'ה, הרבה פעמים מדברים על היישוב הישן, מדברים על שהם חיו מכספי החלוקה, מדברים על, כל מיני אנשים לא יצרנים, אבל אנחנו עכשיו מדברים כאן על משפחה. אתם תכף תראו שהכיוון שלהם, והיו, זה דוגמה אחת לזה, שהיו בתוך אנשי היישוב הישן אנשים שחרוצים, שעבדו ועמלו ועשו והרוויחו את כספם מעבודת כפיים. נולד בירושלים, במרכז העיר העתיקה, בחורבת רבי יהודה החסיד. נולד בחורבת רבי יהודה החסיד, שבה היה אביו, רבי אברהם לייב מונזון, אנחנו קוראים לו הראשון, כי אנחנו נפגוש בהמשך עוד אברה, את הנכד שלו. הוא היה אחד החלוצים הראשונים מהמניין הראשון. אז תראו, אם אתם, כל מי שניסה פעם לבדוק, לחקור מה קרה בדיוק, כמה אנשים היו בירושלים בתקופה הזאת, כמה אשכנזים היו כאן, מי באמת היו הראשונים, הוא תמיד יפגוש את הדבר הזה, המניין הראשון, עשרת הראשונים. הוא היה מעשרת הראשונים, זה המניין הראשון, הם פתחו את הזה, אז זה שכתוב פה שהוא היה אחד מעשרת הראשונים, זה טעון בדיקה. אני לא יודע אם הדבר הזה הוא מדויק, אבל זה כן כתוב פה. הוא השתתף בהשגת הרישיון, לחורבה וריח לחברה עם הנושאים לקושטה בעניין זה. מדובר כאן על זה אמור להיות האבא שלו, של שמעון שמס. וההתעוררות מהעתיקות שנמצאות בידינו מאחרית המאה השישית, אנחנו רואים שאברה לייב, אני אזכר, הוא היה, נשא משרת שמה של החורבה. זאת אומרת, הם משגים רישיון, הם בונים את החורבה, ואברה לייב מונזון, הראשון, הוא נושא בתפקיד ציבורי בבית הכנסת הזה. את המשרה הזאת הוריש לבנו, רבי שמעון שמס, והוא, רבי שמעון מונזון, כבר זכה לשרת בקודש בתורת שמה של בית כנסת הגדול בית יעקב, שרבות עמל ויגע בבניינו ושכללו עד יום פטירתו בתאריך זה וזה. השמשות של החורבה הייתה משרה חשובה בימים ההם, כבודה וגם כבדה בימים ההם, השכונות והפרברים החדשים טרם נבנו, מדבר כמובן על העיר החדשה. כל הקהל ישב צפוף בעיר העתיקה, וגם בימי החול היה בית הכנסת מלא מתפללים קבועים, ובימי השבתות והמועדים לא היה פנוי בבית הכנסת הגדול הזה, לא היה מקום פנוי. לא יודע אם אתם יודעים מה קרה היום בחורבה, מתי הייתה פעם אחרונה בתוך בית הכנסת הזה, אבל הוא עבר הרבה מאוד תהפוכות, והמצב שלו היום יחסית עם מספר המתפללים הוא לא כמו שהיה בתקופה הזאת. אז הוא היה מלא וגדוש מתפללים. רבי שמעון היה מנצח על עבודת הקודש. הוא דאג להכנסת בית הכנסת, לניקיון, לסדר, לקבל את פני האורחים, מלכים, שרים ורוזנים. ומה הדור היה מראה רבי שמעון מונזון בעומדו על הבמה, ראינו תמונה, בימי השבתות ופנקס העליות בידו, והוא מנצח על העליות. ואז הוא נותן פה שמות נוספים כמו רבי משה סלמן, רבי אברהון זיל, כל אנשים שאני לא מכיר אותם, שעמד מצד שמאל שלו, רבי נטע צבי אמבורגר עמד מצד ימין שלו, אני לא מכיר את פה אנשים כאלה, תלמידו המובהק רבי יעקב ברלין, אביו של כל מיני אנשים מפורסמים מהתקופה הזאת, הגבה שהיה עושה משה ברח, החזן של בית כנסת, שלמה ברדקי, כל מיני שמות, רבי שמעון שמס הכיר את כולם, והוא ידע כל אחד לתת לו את הכבוד שמגיע לו. מפתחות בית כנסת היו בידו לפתוח ולסגור, וגם השתדל להעשיר את בית המקדש מעט בכלי חסף ובשמן המאור. ועוד משפט שאני רוצה שתזכרו אותו. כתוב כאן שרבי שמעון שמס החזיק את המפתח של אוהל רחל אימנו, וגם דאג לסדר ולניקיון. ואנחנו בהמשך נחזור לסיפור של המפתח של קבר רחל. גם כן, סיפור שהוא, למשפחת מונזון יש... בוא נגיד ככה, אנחנו בהמשך נספר את האמת על המפתח של קבר רחל. טוב, תפקיד נוסף שהיה לו, אני יכול פה לקרוא הרבה, אבל אני אגיד את זה בעל פה. תפקיד נוסף ומאוד חשוב שהיה לרבי שמעון שמס, זה שהוא היה אחראי על הדואר. אחראי על הדואר זה אומר ש... פעם בכמה זמן היו הולך לפוסטה הרוסית, היו מגיעים מכתבים מחוץ לארץ, ואז הוא היה מקבל את המכתבים, מביא אותם לחבר'ה, ובתור אחד שהיה מביא את המכתבים, אז הוא היה איש ידוע, איש ציבור, שכולם העריך אותו ואהבו אותו, וזה עד כאן בקשר לדמותו של רבי שמעון שמס. יש לי עוד סיפור לספר עליו, אבל נראה לי שנעשה את זה בהמשך. לרבי שמעון שמס יש כמה וכמה ילדים, ואחד מהילדים שלו זה הרבי אריה לייב השני,
שנקרא על שם סבא שלו, והוא יהיה מייסד דפוס מונזון. אז הדפוס עצמו, ייסוד הדפוס, זה יהיה אנחנו כבר שלושה דורות. בואו נראה את התמונה הזאת. יש לנו ככה, יש לנו את רב אריה לייב מונזון. בואו נראה את זה כאן. אוקיי, את התמונה הזאת לקחתי מספר שנקרא משפחת מונזון לדורותיה. מי שכתב את הספר, היהודי הזה, הוא לפני שנה בערך נפטר, והבת שלו בצפת, זה זאת שלקחתי ממנה את התמונה, שראיתי לכם. אז יש לנו ככה. אתם רואים כאן ארבע דורות. הוא דילג על הדור הראשון, אין תמונה. אין לנו תמונה של הרבי אריה לייב הראשון, יש לנו תמונה של שמעון שמס. חבר'ה, אתם איתנו בסיור? אז אני פשוט מנסה למצוא את הזווית שכולם יכולים לראות את התמונות. יש לנו את התמונה של שמעון שמס, שהרגע דיברנו עליו ארוכות, השמש הראשון. יש לנו את האיש הזה עם התרבוש הטורקי, זה הבן שלו, הרבי אריה לייב מונזון השני, שייסד את הדפוס יחד עם אחיו. יש לנו את השמעון, שהוא קרוי על שם סבא שלו, שמעון שמס. ויש לנו את אריה, לייב זה אריה, נכון? אז אריה הוא כבר דור רביעי. מה שיפה בתמונה הזאת, חבר'ה, שאתם יכולים לראות, את מה שקורה פה מדור לדור. אתם רואים כאן איך נראה הסבא רבא, אתם רואים את הבן שלו, בסדר? עדיין יש לו זקן, אבל כבר יותר קצר. אחר כך אתם רואים את הנכד. יש לו מגבד ושפם, וזה כבר אין לו זקן, וזה כבר אז אנחנו רואים כאן, בעצם בתמונה הזאת, אפשר להמחיש כאן את המעבר, אולי, מהיישוב הישן ליישוב החדש, שזה גם חלק מהסיור שלנו. טוב, אז התחנה הבאה שלנו תהיה בחצר היישוב הישן, שזה בדיוק 5 דקות הליכה מכאן. אנחנו נגיע לשם ונתחלק לשתי קבוצות. מי כבר היה פעם בחצר היישוב הישן? זה לא פעם ראשונה. מקום ששווה ללכת אליו, הוא ממש תפור על הסיור שלנו. אנחנו ניכנס לתוך המוזיאון, נתחלק לשתי קבוצות, חלק מהאנשים יהיו איתי. זה קטע כזה של... זה הקטע. שמתחלקים לשתי קבוצות, חלק... זה לא משנה עכשיו, חלק. חלק יהיו איתי, חלק יהיו עם אורה, שהיא המנהלת של חצר היישוב הישן. נהיה שם משהו כמו 20 דקות, חצי שעה. אחר כך נאסוף את כולם, נעשה איזושהי סגירה של... ושכולם יהיו ככה מיושרים על מה שאמרנו ומה ש... כל זה, ומשם נמשיך את הסיור. אז הולכים לחצר היישוב הישן. שאלות. לפני שאנחנו הולכים לחצר היישוב הישן... אמורה. רציתי לשאול ממה הם התפרנסו. אתה אמרת שהבית דפוס בעצם רק מהדור השלישי התחיל. טוב, אז אני קראתי את מה ש... לא שומעים את השאלה. אני אחזור על השאלה. השאלה הייתה בעצם ממה הם התפרנסו. אז... בדורות הראשונים. כן, לא יודע, תגידו לי אתם ממה התפרנסו. חלוקה. אני לא יודע לענות על השאלה הזאת בוודאות. אני יכול להניע, אני רואה ששמעון שמס כבר שלח את הילדים שלו ללמוד מקצוע. הוא בעצמו, הוא היה... אבא שלו היה איש ציבור, הוא גם היה איש ציבור, אז לא יודע ממה מתפרנסים אנשים שמשמשים של החורבה ושל הזה, ממה שהם מתפרנסים, אין לי מושג. אם יש כאן מישהו שיודע לענות יותר טוב על השאלה הזאת, שאלו ממה הם התפרנסו, אמרתי וואלה, לא יודע. שמש לא מקבל שכר, הוא מקבל? מה? אולי שמש מקבל שכר מבית כנסת, עם תלוש, בלי תלוש, לא יודע. באיזה שנה נוסד הבית דפוס? אין לי כרגע להגיד לך את השנה המדויקת בשלוף. בית יעקב, נכון? כן. מתי בנו את בית יעקב, את זוכרת דודי? אין לי להגיד לך בשלוף את השנה, אבל אני אחפש, ואם אני אמצא אני אגיד לך. עבדת לבדי תאריכים היום. אמרתי את זה כדי למנוע שאלות כאלה, אבל אני חייב לך. מה? עשור, איך הוא חרב את הכנסת? למה הוא חרב? כן. טוב, את הסיפור הזה לא סיפרנו, חבר'ה, שאלו על החורבן של בית הכנסת, נגיד את זה בקיצור. בית הכנסת הזה נבנה בשנת 1700 על ידי תלמידי רבי יהודה החסיד. זמן לא רב אחר כך הוא חרב בגלל החובות של אשכנזים. ורק בשנת כ-150 שנה ויותר אחרי זה, הוא נבנה מחדש על ידי תלמידי הגר"א, והוא חרב שוב במלחמת העצמאות,
ועמד בחורבנו עד לפני כ-15 שנים בערך, שעשו לו חנוכת הבית מחדש. במוזיאון, חצר היישוב הישן, אז רוב האנשים אמרו שהם לא היו, אז כדאי להכיר את המקום הזה. המקום הזה נקרא גם בית ויינגרטן, מפני שהוא היה שייך, ונקרא גם חצר ויינגרטן. הכל זה חצרות, שם זה חצר מונזון, זה חצר ויינגרטן, אנחנו עכשיו היינו בחצר של האשכנזים, שנחזור אליה אחר כך. ובחצר הזאת היה בניין ששייך למשפחת ויינגרטן. רבקה ויינגרטן היא גדלה באחד מהחדרים האלה, והיא הייתה ילדה קטנה במלחמת העצמאות. ובסוף מלחמת העצמאות, העיר העתיקה נפלה, ולכן כל היהודים שגרו כאן, אלה שלא הלכו בשבי, הם גורשו לעיר החדשה. וגם רבקה ויינגרטן גורשה לעיר החדשה, ואחרי 19 שנים היא חזרה, וזה כבר לא הייתה ילדה קטנה, היא כבר הייתה רבקה, בחורה. והיא קיבלה 3 החלטות. החלטה ראשונה הייתה שהיא משקמת את הבית שלה פה, שיקמו את הבניין הזה. החלטה שנייה הייתה, היו כאן 2 בתי כנסת. בית כנסת חצר, בית כנסת אור החיים הקדוש, והבית כנסת השני על שמו של האריה הקדוש. אגב, בית כנסת של אור החיים הקדוש נמצא בקומה שנייה, אנחנו לא נוכל לראות אותו, אבל בית כנסת על שמו של האריה הקדוש אנחנו כן נוכל לראות אותו, זה ממש בקומה הזאת. החלטה ראשונה, לשקם את הבניין, להחזיר אותו לחיים, הוא היה עזוב. החלטה שנייה הייתה לשקם את בתי הכנסת, להחזיר את התפילה לבתי הכנסת, ואכן, בבית כנסת אור החיים הקדוש יש מניין כל שבת. שזה יותר טוב מאשר שלא יהיה בכלל. יופי. והדבר השלישי, היא גם קיבלה החלטה, והיא ביצעת ההחלטה הזאת, וזה להפוך את המקום הזה למוזיאון פעיל, וכל החדרים האלה שאנחנו רואים כאן הפכו להיות מוזיאון שנקרא חצר היישוב הישן, שהוא בעצם משמר, תגידו, מה עם האוזנייה הזאת? זה גם בסיור הקודם מפריע לי. נראה לי אותה אוזנייה מהסיור הקודם? כן, זאת אותה. אה, זאת האוזנייה? אתה יכול לוותר לך אם אתה לא צריך. לא, אני כן אוהב לשמוע את עצמי. זה עושה לי כזה... האמת היא, מתיק הרגיל שלי היה לי פלסטר, עושים חשבון, אבל אין לי כרגע. אוקיי, בסדר, אז... אבל תוריד את המסכה. נכון. על מה דיברתי? איזה סיור אנחנו? אה, בתי הדפוס. חבר'ה, דפוס חקוק באבן, בסדר? אנחנו נרצה גם לדבר על זה בהמשך. יש לזה מבחינתי הרבה משמעות לשם של הסיור. יש לי נעשה חשוב הבטחה. אחלה. כן, החלטה השלישית שהתבצעה זה להפוך את המקום למוזיאון פעיל, והמקום הזה הוא בעיניי מקום מאוד מאוד מקסים, והוא ממש, זה הסיור שלנו. כאן אני גיליתי להפתעתי הרבה שהמשפחה של אבא שלי, מצד אבא שלי, וקודם הזכרתי את המשפחה של אמא שלי, עוד פעם אני אומר שגיליתי תוך כדי שהסבא של הסבתא, רבא שלי מצד אמא שלי, הוא היה מתלמידי הגרא, אבל זה בסיור אחר שאנחנו נתכנן בהמשך, איפה הוא? זהו. מצד אבא שלי, כשהם עלו לכאן בשנת 1920, לא יודע בדיוק באיזה שנה, אז הם גרו פה, בחצר, בבניין הזה. היו כאן בתים שגרו כאן יהודים, בכל חדר גר המשפחה. עכשיו, המוזיאון הוא משמר את גם את החיים של היהודים בתקופה של הטורקים, האוטומנים. הטורקים, כן? 1517, 1519, סליחה שאמרתי תאריך. 500 שנה הטורקים היו כאן, 400 שנה, הטורקים, 400 שנה, תודה רבה, הטורקים היו כאן, והיהודים חיו כאן, גם החדר ההוא וגם החדר הזה, זה התקופה הטורקית, אולי תקף נגיד כמה דברים, יש גם חדר מהתקופה המנדטורית, מה שנקרא, האנגלים שהחליפו את הזה, ויש כאן את בתי הכנסת, ויש כאן גם את, יש כאן הרבה מאוד פעילות של המוזיאון, אני לא צריך עכשיו להיכנס לתוך כל זה, הבנו שהמקום הזה הוא מקום מאוד מאוד מיוחד, יש פה את החצר, היום הבוקר הייתי פה ילדים בכיתה ד', חבר'ה, אין לכם מושג איזה דבר זה. אתה יושב עם הילדים כאן בחצר, כיתה ד', כאלה קטנים, נכדים שרוצים כל הזמן, ואז אתה עושה להם כאן פעילות בחצר, מספר להם על בור המים שהיה כאן, מספר להם על המשחקים של הילדים, מראה להם את פינת הכביסה, הילדים עושים כביסה. פה אפשר לעשות כביסה באופן זה, וכל מיני משחקים של ילדים שיחקו, וזה בקשר למוזיאון חצר היישוב הישן. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות זה לספר על... על מייסד הדפוס. מייסד הדפוס, בשביל זה אני צריך את התיקייה שלי, נראה לי. כן, יש לי 2 תיקיות, אז קודם הקטנה. לא, יש לי מלא תיקיות, אבל כרגע... אז כן, אני רציתי לספר על אריה לייב מונזון. אולי נעשה לפני זה משהו אחר. בוא נעשה את זה אחרת. לפני שנספר על אריה לייב מונזון השני,
נכון? זה הנכד של הראשון, מייסד הדפוס. אני רוצה לקרוא לכם... לקרוא לכם... עוד שיר. לא, דווקא לא. זה לא שיר, אלא זה משהו שנכתב בידי מישהו, שתכף אנחנו גם נספר עליו, על אור החיים הקדוש. רק פשוט צריך למצוא את זה, הנה הכנתי את זה, יופי. בית המדרש וישיבת אור החיים בעיר הקודש ירושלים תיבנה ותיכונן בישיבת כנסת ישראל שנוסדה בשנת תקב באחת החצרות הכי עתיקות בירושלים, ששימשה למקום לראשי בעלי היישוב האחרון של הדת אשכנזים, מקום מקלט לראשי בעלי, ונקראת עד היום חצר אור החיים. מדובר על החצר הזאת. הערה, הגאון הצדיק רבי חיים עטר, זכר צדיק לברכה, הופיע בעיר הקודש ירושלים בשנת תקב. גדולי עמנו בלבורנו קבעו לו ישיבה בחצר הזאת בסחירות מהאיש מהאלים, וקראו לה ישיבת כנסת ישראל. והי אחרי המגפה הגדולה בארץ הגליל, בשנת תקע"ב, שפה זה השנים שאנחנו מדברים על עליית תלמידי הגר"א, ופליטי אחינו נתפזרו לכל רוח, אמרו ראשי עדת הפרושים, הרב הגדול רבי מנחם מנדל משקלוב, שהזכרנו אותו כבר, תלמיד הגר"א, תלמיד מובהק של הגאון מווילנה, וחברו בדעה ובמעשה רבי אברהם שלמה זלמן צורף, שגם אותו כבר הזכרנו, לכונן בירושלים יישוב עדת אשכנזים. במתי מעט, כ-20 נפש, כננו הוא, והזכרו את אותה חצר אשר היה בה מקורם, אשר במקור הייתה ישיבת רבי חיים בן עטר, שהיה כאן הרבה לפניהם, אז היינו בחצר הזאת, והרב רב נחל מנדל הנזכר כתב באחד ממכתביו בשנת זה וזה, כעת קבעתי דירתי בירושלים עיר הקודש, וקבעתי ישיבה, והזמין הקדוש ברוך הוא מקום ישיבה בשיבתו של הרב הגאון, מורנו הרב רבי חיים בן עטר, זיכרונו לברכה, ומתפללים אנחנו שם כל השבוע, לבד משבת. בדיוק ההפך ממה שקורה היום. שם רק בשבת, עכשיו שמתי לב, כי על פי דת הגויים אינם מניחים ספר תורה בלתי רישיון המלך, היו להם את הבעיות שלהם. ועד היום הזה נשאר בית המדרש אור החיים לתורה ולתפילה בהשגחת הרב ויינגרטן, אמרנו שהמשפחה הזאת היא בעלת הבית, אחד ממשפחת פי-חט, שפעם ידעתי מה זה ראשי תיבות, אבל היום אני כבר לא יודע. משפחה עתיקה בירושלים שהחזיקה בה מקדמה דנה, ומסרה נפשה עליה בקדושתו, זיכרו לחובבים ראשונים וכו' וכו'. מי שכתב את הדבר הזה זה אחד שקוראים לו גרייבסקי. אוקיי, ואם לא שמעתם עליו, אנחנו תכף ניתן לו את הכבוד שמגיע לו. משמר ירדן גם. מה הוא? משמר ירדן קשור. כן? כן. אז... יש להם משפחה בנווה צוף, גרייבסקי. והנכד שלו גר בהר אדר. יש הרבה גרייבסקים, אנחנו נחזור לגרייבסקי. יופי, אנחנו נחזור לגרייבסקי הזה בהמשך. נחזור בהמשך, או שאולי אנחנו, רגע, איך נעשה את זה נכון? תזכרו את השם פנחס גרייבסקי, נחזור עליו בהמשך. הוא איש חשוב. הוא איש חשוב בגלל הדברים שהוא כתב, איש עם תודעה היסטורית, איש שרץ ומשמר דברים ובעצם הקדיש את כל החיים שלו לשימור של תעודות היסטוריות, ותכף תראו איך הוא עשה את זה. בזכותו יש לנו היום, אנחנו יכולים להביא מקורות על התקופה. אז מה שקראתי מקודם על שמעון שמס, ומה שקראתי עכשיו על חצר אור החיים, זה מתוך כתביו של פנחס גרייבסקי, שנדבר עליו בהמשך. הייתי יכול לקרוא גם אריה לייב מונזון פה, יש לו עמוד שלם, אבל אנחנו נעשה את זה אחרת. אני רוצה להראות לכם דוגמאות של הדפסה, תודה רבה. בעצם מדובר כאן על 1892, כאשר רבי שמעון שמס שולח את שניים מהבנים שלו, את אברהם לייב, ואת השני, שאני חושב שזה היה שמעון, אני לא זוכר כרגע, שולח אותם לגרמניה. גרמניה מולדת, המצאת, הדפוס, כן, ואז היה טכניקה שנקראת ליטוגרפיה, שזה הדבר החדש בירושלים. אנחנו לא, חבר'ה, לא מספרים עכשיו את תולדות הדפוס, וזה לא הדפוס הראשון בירושלים, וגם לא בארץ ישראל, ממש לא. אבל הם התמחו בליטוגרפיה, והם היו מומחים מספר אחד, ותכף אני אראה לכם דוגמאות. כשאני אומר ליטוגרפיה, יש כאן אנשי דפוס, חוץ ממך. אנשי דפוס, אז מה זה ליטוגרפיה? אני לא כזה מביא, כן? דפוס אבן. ליטוגרפיה, דפוס אבן. יש כל מיני טכניקות של הדפסה, כרגע, בלי להיכנס יותר מדי להתפתחות הדפוס, מדובר כאן על ציור על אבן. הצייר, האומן,
ואברהם לייב הוא לא רק, יש לו את הדפוס, הוא גם מצייר האומן. תכף תראו את הדברים מדהימים הוא עשה. הוא זה שמצייר על האבן, ואחרי שמציירים על האבן, יש כאן איזושהי הפרדה בין שמן ומים, ששמן, מים הם קולטים צבע ושמן דוחה את הצבע, מורחים את הציור בדרך שאני לא יודע בדיוק איך הם עושים את זה, ואז מעבירים את ההדפסה לא ישר לדף, כי אז יצא הפוך. מעבירים זה דרך איזשהו שלב ביניים, במקרה של ליטוגרפיה זה איזשהו קרטון מאוד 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 חזק, זה עובר לקרטון, שם זה הפוך. מהקרטון, המכונת הליטוגרפיה היא יורדת ומדפיסה על הנייר. ואז אתם מקבלים דברים כמו שנראה לכם עכשיו. ליטוגרפיה. אז בעצם, אברהם לייב מונזון עשה הרבה דברים וגם הרבה סוגים, ובאיזשהו שהוא גם לא היה לבד. אני אראה לכם כמה מהדברים שהוא עשה. קודם כל, נתחיל מהדבר הזה. זה אין את התמונה? תמונה מפורסמת. אז אם המדריך שוכח מי זה, רבי שמואל סלנט. בסדר? דמות ידועה, דמות מפורסמת. מספרים, הסיפור, מה שאני אספר לכם עכשיו, הוא מתוך קטלוג שיצא על דפוס מונזון, שיצא כאן ביוצאת חצר היישוב הישן, בשנת 2000 ומשהו, אני לא זוכר בדיוק באיזה שנה. ושם מסופר שכאשר האיש הזה הצטלם, כי זה צילום, המקור זה צילום, אז הוא נהג להצטלם בעיניים עצומות. מהסיבות שלו, הוא לא רצה לזה. ואז באו למונזון, לאריה לייב מונזון השני, האומן, והוא צייר לו עיניים. אם לא הייתי אומר לכם את זה, לא הייתם כנראה שמים לב, בסדר? אז יש שהוא בעצם שילוב, שילוב של תמונה ושל ציור. גם היום יש אפליקציה כזאת, יש תמונות ישנות, נכון. היום אפליקציות גם מזיזות אנשים מתים. זה אתה ראית? בהריטאג'. בהריטאג' אתה מכניס את זה, והוא פתאום מתחיל לעשות לך ככה, למצמץ. טוב, אנחנו נראה כמה דוגמאות. למשל, יש מה שנקרא מזרח. מזרח זה ממש תופעה. זה קשור לכיוון התפילה. בסדר? מזרח זה... ליבי במזרח ואני במערב. מה זה המזרח? ארץ ישראל. בסדר? תלוי בשביל מי שנמצא במערב, ארץ ישראל במזרח. אז הדברים, ולכן גם ארון הקודש מכיוון התפילה במזרח, וכל הדברים האלה קוראים מזרח. חבר'ה, יש פה דברים... אני מקווה שאני גדלתי את זה במקסימום שאני יכול, ואני חושב שהאיכות היא ממש זה. זה התבצע פה, בחצר, אור החיים 3, כי הדפוס עבר כמה וכמה מקומות, על ידי האומנים של הדפוס, ובראשם אריה לייב מונזון, שהוא גם הצייר וגם בעל הדפוס. כן, יש פה דברים מאוד יודפים, יש פה... איזה אתרים יש כאן? יש כאן כמובן את כיפת הסלע, יש כאן את מערת המכפלה, יש כאן את קבר רחל, קברי המלכים, מגדל דוד, כותל מערבי. זה הדברים שיש. כן. אולי יותר מהמשך אנחנו נתבקד בכמה. יש המון מזרחים כאלה. הרבה פעמים זה היה גם תרומות של ישיבות שהלכו והוקמו, אז באו למונזון כדי שיצייר להם איזושהי קבלה מאוד מאוד יפה, והתורם יקבל תעודת, תעודה כזאת יפה, עם השם שלו ועם הזה שלו. אוקיי. עוד סוכות למשל. חיבת ירושלים ואהבת ציון, אל תשכח לנצח. יש פה מלא פסוקים, יש פה תמונה של ארץ ישראל. יש מוטיבים שחוזרים על עצמם. יש כאן 12 השבטים. כל זה רק סוג אחד של דברים. הנה עוד שני מזרחים, תראו איזה יופי. יש אנשים ששומרים את הדברים האלה, והדברים האלה הם את המקוריים, את הליטוגרפיות המקוריות. לא, היום זה, חבר'ה, מה זה דפוס? זה מה שאני מראה לכם עכשיו. אם לא היה דפוס, אז לא הייתי יכול להראות לכם את הדברים האלה. כי הדברים האלה הם הודפסו, וצולמו, ונסרקו, והם נשמרים. יפה. אז, אוקיי. יש תמונות נוף, יש קטעים מתוך התנ"ך, עקדת יצחק. בואו תראו את נייר המכתבים שלו. תראו איזה נייר המכתבים מושקע. אתם רואים את בכותרת, אתם מצליחים לראות את השם שלו. כתוב באותיות אומן, כתוב שם מונזון, אתם מצליחים לראות, וכתוב שם ככה, דפוס אבן, מקבל הזמנות, הוא כותב ככה, תמונות, ריקלמות, אלבומים, כרטיסים, מחירים החינוכים, ויש פה אפילו בכתב ידו, משהו שקשור לזה שהחצר שבה הוא גר הייתה מוזכרת לישמעאלים, אז הם היו צריכים לשלם במפתח, ויש פה איזשהו יודע גם לדבר הזה. אתם שמים להם כמובן שכיפת הסלע היא בצבע שחור, בכל התמונות. אתם יודעים למה?
בגלל שרק חוסן מלך ירדן בא באיזשהו שלב וציפה אותה בזהב. אוקיי, יש כאן מלא כאלה. אני רוצה להראות לכם משהו שבעיניי הוא... רק אני רוצה שבשש וחצי אנחנו נצא, אז בואו תגידו לי מה השעה. שש ותשע עשרה דקות, בסדר. אז אני אראה לכם את... את זה, בעיניי זה מאוד מאוד מיוחד. אז תסתכלו. הרבה פעמים שרואים תמונות של העיר העתיקה, אז צריך לשאול שאלה, לפי דעתי, זה איפה הוא היה, הצייר, כשהוא צילם את זה. כי הזווית היא מאוד מאוד... אז הזווית הזאת, אנחנו רואים כאן את כיפת הסלע. מאחוריי אנחנו רואים את העיר העתיקה. יש כאן שני בתי כנסת בולטים שהם כמובן תפארת ישראל של החסידים, ובית יעקב של הפרושים, בסדר? זאת אומרת שהוא נמצא כנראה על הר הזיתים כשהוא מצייר את זה, כי הוא רואה, זה מבט ממזרח לכיוון מערב. אבל יש הרבה מאוד תמונות נוף שלו שהן מזוויות אחרות לגמרי. אוקיי. עוד דבר שרציתי, טוב, זה יהיה סוג אחר של דברים, אבל אולי נדבר על זה בהמשך. כרגע... להתחלף? ככה? החורבה, בגרסה של בית יעקב, לפי הדגם הזה, או בוא נגיד, גם על פי הדגם הזה, שחזרו בתקופתנו את בית כנסת החורבה, כי אתם יכולים לראות גם את הפנים וגם את החוץ. יש הרבה מה לדבר על הדגם הזה. האומן קוראים לו מאיר רוז'ין, שעשה את הדבר הזה. זה בתקופה שאנחנו מדברים עליה, כי מאיר רוז'ין עבד עם אריה למונזון השני. זאת אומרת, אנחנו עכשיו בתחילת המאה ה-20. הדגם הזה הוא בערך בתחילת המאה ה-20. חדר בעלי המלאכה. בואו נשאר פה, נראה לי זה עדיין... איזה 10 דקות, ובואו לכאן חבר'ה. אז חבר'ה, בואו תשבו לכם כאן. גם בחדר הזה גרה משפחה. וואלה, יום אחד אני אגלה, אני אומר לכם חבר'ה, אבל יום אחד שיהיה זמן אני אחפש ואולי גם אמצא את החדר שבו גר המשפחה שלי. כי הם גרו פה, אחד החדרים. אולי בקומה השנייה, אני לא יודע. זה חדר התערוכות המתחלפות. חדר התערוכות המתחלפות. רציתי להראות לכם דוגמאות, אני מקווה שהתאורה פה תאפשר לנו את הדבר הזה. אני בכוונה מראה לכם דברים מהתקופה הראשונה של דפוס מונזו. אנחנו ראינו את המזרח, דיברנו על המזרח. בתמונה הזאת רציתי להראות לכם משהו. בעיניי יפה. תסתכלו. הרבה פעמים בתמונות מהמאה ה-19 וגם מלפני כן, כשמציירים את הכותל, כן? מה זה הכותל? כשמציירים את הר הבית, פה זה לא מהזווית של הכותל. כן? אמרנו שזה נעשה מכיוון של הר הזיתים. אני לא יכול לראות מפה את הכותל. החומה הזאת זה החומה הדרומית של הר הבית, החומה המערבית, המזרחית של הר הבית. זאת החומה המזרחית של הר הבית, והכותל המערבי לא רואים אותו מכאן. אבל את הר הבית כן רואים, והרבה פעמים, הנקודה שאני רוצה להדגיש אותה, אתם רואים טוב את הציור? ככה? אוקיי, אז אתם רואים כמובן בכיכר... זה מקום המקדש, בסדר? הסיבה שמבליטים את כיפת הסלע, מפני שמבחינתם של היהודים שחזרו הביתה, שחזרו לירושלים, הכיפה הזאת היא מסמלת את מקום המפגש. הרבה פעמים אתה רואה את הכיפה הזאת, ומעלה כתוב מקדש שלמה, או כל מיני דברים מהסוג הזה. ויש פה גם ברושים. יש פה ברושים. פה יש 1, 2, 3, 4, אתה רואה את הברושים? אז למה בעיניי זה מאוד מגניב? כי גם על החולצה שלי יש את הברושים האלה. שמת לזה פעם, בוני? אז בואו תראו, אני עובד בקרן המורשת הכותל, זה לא קשור לסיור שלנו, והם שמים פה את סמל המדינה ואת הכותל המערבי, ומעל הכותל המערבי יש 1, 2, 3, 6 ברושים. זה אותם ברושים. בתי את הפעם האחרונה בכותל, תסתכלו למעלה, תראו את הברושים. יש שם הברושים, והברושים האלה, לא, חלק מהעניין. אבל עכשיו אני אראה לכם משהו ש... ככה... את התמונה קיבלתי משרה ברנע, מכירים אותם? נורת דרך מפורסמת. האמא של הר הזיתים.
האמא של? הרזיתים. האמא של הרזיתים, זה מעניין. אני זה מותג שלי. אוקיי. הסלוגן הזה. אוקיי. כמו שאביב איסקובסקי, הוא אבא של הר הרצל. מה זה? כמו שאביב איסקובסקי, הוא אבא של... אז מה אני? עזוב. אסף ככה, תראו. לא יאומן. תראו את הכותרת. קודם כל תראו את התמונה. מקווה שאתם מצליחים לראות אותה. בתמונה הזאת אנחנו רואים את כיפת הסלע, ויש עליה דגלים. והכותרת אומרת כזה דבר, דגל עברי מתנוסס על כיפת מסגד עומר. אז קודם כל, מסגד עומר זה טעות. בסדר? התכוונו לכיפת הסלע. דגל עברי מתנוסס על כיפת הסלע. הוצג בפני ועדת החקירה הבריטית בשנת 1929 כראיה לניסיון היהודים להשתלט על הר הבית. בשנת 1929 הייתה כאן ועדה, היו כאן הרבה מאוד ועדות, וכל אחד הביא את הטענות שלו, ובאו הערבים ואמרו, אתם רואים מה היהודים רוצים לעשות? הם רוצים להשתלט על הר הבית. עובדה, בציור הזה הם שמו דגלים על הר הבית. חבר'ה, האמת היא שזה נכון, שהציונים הם פשוט מחכים להזדמנות. דרך אגב, היום קוראים לזה אל-אקצה בסכנה, זה אותו רעיון. ואכן, היהודים חיכו להזדמנות, והדבר הזה קרה. וכשההזדמנות קרתה, במלחמת ששת הימים, אז היה זה יהודי אחד שעלה להר הבית, צנחן, ותעלה דגל. אתם מכירים את הסיפור? זה סיפור, התמונות גרועות מאוד, כל תמונה שמצאו, העלימו אותה מהר, כי בא אחרי כמה דקות, יהודי אחר. עכשיו לא רוצה להגיד שמות. הצנחן שם את הדגל, זה היה פקודה. מיד הגיעה פקודה אחרת, ועלה אותו אחד לא רצה כבר לעלות, עלה מישהו אחר, ומהר הוריד את הדגל, וגמרנו. מאז, לא זה, אז יש לי כאן כמה תמונות, אומרים שהן משוחזרות, זה לא על, על הכיפה למעלה, אבל יש כאן מלא צנחנים, מלא דגלי ישראל, ומה עוד הצלחנו בחקתנו לעלות, זה בדיוק המשך של הסיפור הזה, גם פה רואים איכשהו מישהו צילם וזה, כן, הצליחו לזה, רואים את הדגל? כן? אני מודיע לכם שאל-אקצה ממש בסכנה, והנה הדגל פה. הוא היה, והוריד אותו מהר, וגם פה רואים את הצנחנים עם הדגל מאחוריהם. בסדר? כבר בשנת 1929 היה כזה ניסיון, והניסיון הבא היה ב-67, אבל זה בעצם כבר שייך לחלק השני של הסיפור שלנו. מאיפה כל התמונות האלה? הציורים? של מונזון? הציורים שראינו? של? הציור הזה, זה ציור ידוע, חבר'ה, אתם יכולים לכתוב באינטרנט ולמצוא אותו, זה שראינו כאן. יש אותו גם בגדול, נמצא אותו רגע פה. אתם יכולים למצוא אותו באינטרנט, כמעט את כל התמונות האלה מצאתי באינטרנט, חלק מהדברים הם... מתוך אוסף אישי של המשפחה, אני אולי אגיד לזה כמה דברים בהמשך, אבל כרגע אני מחפש את התמונה הגדולה ואני תכף אמצא אותה. בינתיים תשאלו שאלות, חבר'ה. אתה מדריך אומר תשאלו שאלות, הוא עסוק במשהו אחר. אם יש לכם שאלות, תשאלו. חוץ מי? של הנכד שהראינו מקודם, מה? בספר של הנכד כתוב שהדפוס התחיל בבפחותה. אתם זוכרים שהזכרנו בבפחותה ברובע המוסלמי? כן. לא מצאתי לזה עדות, אבל אני כן יודע שהדפוס היה ממש כאן, בסמטה הזאת, בחצר אור החיים 3, אחר כך הוא עבר למרכז המסחרי, אחר כך הייתה שם שריפה, הוא עבר לתל ארזה, וככה זה התגלגל כמה וכמה דורות, ו... היום יש בתי דפוס עדיין. נכון, אבל אחר כך זה גם עבר לדפוס מונזון, עבר לגבעת שאול, ולאט לאט הוא ירד מגדולתו. אנחנו כרגע עוסקים בתקופה היפה שלו. בשלב הזה, חבר'ה, אנחנו נצא מתוך חצר היישוב הישן. עשינו פה את הדברים החשובים, נצא החוצה ונעשה השלמות. לפני שנכנסנו, דיברנו על עליות תלמידי הגרא. אמרנו שאנחנו מתמקדים בפרושים. חבר'ה, לא דיברנו על הספרדים, לא נדבר על התימנים, בסיור הזה מדברים על הפרושים. ונתנו לדוגמה את משפחת מונזון,
שהם היו אחד מה... גם כן, כנראה, תלמידי התפללו בחורבה, כנראה הם גם כן פרושים. מה זה כנראה? הם פרושים, בוודאות. והם כמה וכמה דורות, כאשר דיברנו על המייסד, נקרא לו מייסד השושלת, שמעון שמס, הבן שלו, והגענו אל אבא בלי מונזון, מייסד הדפוס. וכאן, הקבוצה שהייתה איתי, אנחנו דיברנו על נושא שנקרא ליטוגרפיה, דפוס אבן, זאת השיטה שהשתמשו בה, ודפוס מונזון התמחה בליטוגרפיה, ואנחנו ראינו כמה דוגמאות, ואנחנו בהמשך גם נראה עוד, הרבה דוגמאות, לאומנות של הידיים הטובות של אריאל מונזון, ולדפוס שהוא פיתח כאן, בתוך העיר העתיקה, שאחר כך גם עבר לעיר החדשה. עד כאן, הכל בסדר. טוב, מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה להכיר לכם את... לדבר קצת על גרייבסקי. כי אנחנו בעצם קוראים לסיור שלנו דפוס חקוק באבן, וכשהיינו בתחנת הפתיחה שלנו, אנחנו קראנו קטע על רבי שמעון שמס. מי שכתב את הקטע הזה, זה אחד בשם פנחס גרייבסקי. אלה שהיו איתי בתוך מוזיאון חצר היישוב הישן, אנחנו קראנו עוד קטע של פנחס גרייבסקי, וזה היה בהקשר של החצר, של אור החיים, אור החיים, חצר אור החיים. אני מניח שאורה אמרה על זה כמה דברים, שהמקום הזה, מוזיאון חצר היישוב הישן, הוא בעצם נמצא באותו מקום שבו היה החצר של אור החיים הקדוש, רבי חיים בן אתר. והקטעים שאנחנו קראנו, הם לוקחים, מביאים אותנו לזה שכתב את הקטעים. ואז אני רוצה להראות לכם אותו. אני מדבר על איש שהייתה לו תודעה היסטורית, תודה. תודעה היסטורית, והורדתי את התמונה הזאת, חבר'ה, ממש מהאינטרנט. והנה האיש, אני צריך עכשיו לדבר עליו, שקוראים לו פנחס גרייבסקי. והאיש הזה, הוא חקר ותיעד והדפיס ונדנד, בלי סוף, כדי לאסוף תעודות היסטוריות ולהדפיס אותן. בעצם, אם אני מבין נכון את מה שהוא עשה, הוא בעצם הקדיש את החיים שלו לדבר הזה. ולמה אני אומר שגם הוא נדנד? כי אני רוצה לקרוא לכם דברים שהוא כתב. כמה דברים שהוא כתב? כמה דברים שהוא כתב, ופה לא התחשבו כל כך במדריך, אנחנו נצטרך להדליק איזשהו אור. אז קודם כל... יש לי גם אפליקציה כזאת שאתה מדליק. לא, לא, אני כן אעמוד פה, זה יותר טוב, ואני אדליק את האפליקציה. הנה, יש לנו אפליקציה, תודה, תודה רבה. יצאו ויוצאים לאור, תראו כמה ספרים הוא הדפיס. חבר'ה, מדובר על סוף המאה ה-19 והתחלת המאה ה-20. זה בדיוק התקופה שאנחנו מדברים עליה. התפר, אני לא יודע אם אפשר בדיוק, יש פה אולי אנשים, בטוח אנשים שיודעים יותר ממני, בדיוק אם אפשר בכלל לשים את התפר בין היישוב הישן ליישוב החדש. כי זה לא משהו שאתה יכול לסמן אותו בזה, זה דבר שהולך וקורה, זה תהליך. אבל הנה ככה, זיכרון לחובבים ראשונים 20 חוברות, אבני זיכרון 16 חוברות, מגזי ירושלים 21 חוברות, בנות ציון 9 חוברות, צרור פרחים, אולי אין לי מושג מה זה, 2 חוברות, תעודות היסטוריות, מגזי עבר, זיכרונות דומים, ופנקס ירושלים, כתבי זה, מכתבים מארץ ישראל, 3 כתובות, הקראים בירושלים, הארבה, חוברת היובל, אלבום צד מידי הרש, חבר'ה, הוא כותב ככה. עמלתי, יגעתי, אספתי ופרסמתי, זרעתי ולא קצרתי. הקהל הנכבד משלם במליצות, במכתבי ברכה, בתהילות ובתשבחות, מיני מטבעות שאינן עוברות בשוק. המשורר אומר, תודה, המשורר אומר, אל תרבו לפזר לי תהילות, במלצות נשגבות ומשלים, כי מה זה פיזרון במילות, במקום שם יש קמצנות בשקלים? יצאה, תראו את הסגנון חבר'ה, יצאה בת קול ואמרה, טוב לי שקל אחד מאלפי תהילות ותשבחות. כתובתי, שידעו, הרב הצבי פנחס, מם, אני חושב שזה מנחם, אם אני לא טועה, גרייבסקי, ירושלים ארץ ישראל, כולם מכירים אותו? כולם יודעים איפה זה, זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אני אקרא לכם קטע אחר שהוא כתב, זה באותו עניין חבר'ה. ותנסו למצוא פסוקים, פסוקים בתוך מה שהוא כותב, יש כאן מלא פסוקים. קודם כל הכותרת,
הכתוב אותי איכה אסע לבדי. איכה אסע לבדי. טוב, איכה... כל בעלי הקריאה, תוריו. אוקיי, בכבדות רבה ובאמצעים היותר קשים, אני ממשיך בהדפסת הספר הזה. בכל כוחי ולמעלה מכוחי, אני הולך ומעתיק, הולך ומדפיס, אותם האבנים, אבני קדם, שחומר רב ספול בהם לתולדות היישוב. בשלב זה היה מתאים לגוע באבנים. חומר רב ספול בהם לתולדות היישוב בעיר העתיקה והחדשה, כי אם אנחנו ב-1900, אז כבר העיר החדשה היא עומדת, נכון? זה אחרי הקמת השכונות הראשונות. וכל זה קשור באישיות החובבים הראשונים, גדולי העושים והמעשים, אשר בנו את עיר קודשנו ותפארתנו. חומר עגול וחשוב מוכן אצלי לדפוס, בעד החוברות הבאות. אבל עוד הפעם, איכה אסע לבדי. הדבר כרוך בהוצאות מרובות, ואני בתור יליד ירושלים לא חוננתי בכסף ואף לא בנחושת. לפי דעתי יש כאן איזשהו פסוק מאחורי זה. יותר מיובל שנים עמוס אני בעבודת הציבור, עבודה שאינה מספקת את פרנסת הבית, לא רכשתי לי עדיין בית משלי. עדיין לא הגעתי אף לסחירות מקום מגוריי בעיר העתיקה, באחד החדרים המכיל בו 7 נפשות. מעולם לא התעוננתי על גורלי, ולא ביקשתי בעדי שום עזרה שהיא מכל מקום שהוא, חלילה לי מעשות כדבר הזה, ירושלמי אני, ודרכם של בני ירושלים, להתאבק עם המצוקה החשאית ולשתוק. לסבול ולשתוק. מה הוא? פולניה. אני אומר, אפשר לקרוא הרבה דברים של דניאלסקי, אבל לדעתי זה קטע חזק. חזק, תודה. אבל בהדפסת הספר היקר הזה, הקשור בהוצאות מרובות, אני מבקש, או יותר נכון, אני דורש! אתה יודע איך הוא הדגיש את זה? כי אז לא היה זה, הוא פשוט עשה רווחים בין האותיות. אני דורש! עשה זה, שזה לא חצי שורה כזאת, כי אין אני עושה זאת לכבודי ולטובתי, כי אם לכבוד קדושת ירושלים, עיר בירתנו וחובבי ארצנו, צריכים להתחשב לדרישה הזאת. שלא יחסר המזג, פסוק. האמצעים להמשכת העבודה אטומה, אבן מקיר תזעק, פסוק. הצילוני מרקב הזמן, העליתוני לתחיית הזיכרון. רבותיי, דיברתי עליכם הפעם בהתגלות לב. איבדתי לפניכם את כל רוחי ונפשי, השלום לכם מאיר השלום, העמוס בעבודת הקודש, פנחס בן צבי גרייבסקי. אפשר אחר להביא עוד הרבה דוגמאות לדבר הזה, אבל אני רוצה להגיד דבר כזה. איזה כתיבה? הוא יודע לכתוב, חבל על הזמן. חבר'ה, הוא גם... כל הפעם, הספר שהוא הכניס ללא... מה? כל הספר שהוא הוציא, הוא לא קיבל עליהם תמורה? תראו, אני לא יודע, כן, אם זה היה פה עסק כספי וכלכלי, אני לא יודע. אני לא יודע, אני יודע דבר אחד בטוח. האיש הזה הוא פשוט, זה מה שהוא עושה מהבוקר עד הערב. הוא הולך לאנשים ומתחנן שיתנו לו תעודות, הוא רוצה להדפיס אותם, הוא רוצה להפיץ אותם, הוא מבין את החשיבות של הדפוס. חבר'ה, לפני שהמציאו את המצאת הדפוס, אז היה 1, 2, 3, כתבו הכול ביד, ברגע שהמציאו את הדפוס, מה זה דפוס? דפוס זה תבנית שחוזרת על עצמה. אני עבדתי בדפוס. והיה לי פעם בעל בית, בדפוס העיר העתיקה, שנדבר עליו בסוף הסיור שלנו, ואני זוכר שבאתי לשם, והוא אמר לי כזה דבר, תשמע יעקב, אתה חייב לשים לב טוב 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 למה שאתה עושה, זה עובר דרכך, ואם אתה עושה טעות אחת, מדפיסים מזה 10,000. 10,000 טעויות. זה נכנס לי לראש. באותו הקשר, אם אני עכשיו עושה דבר נכון, מצאתי את התעודה, סרקתי אותה, חיפשתי את השורשים של המשפחה, מצאתי איזשהו דבר חשוב, אני עכשיו מתעד, היום זה לא בעיה. שומר, יש לי את זה, זה מוכן, היום להדפיס את זה, ואני מעביר את זה, זה העניין. אני מעביר את זה לדורות הבאים. אם הוא לא היה עושה את זה, אני אולי יחידי, היו עוד. אבל כמעט בכל מקום שאתה הולך, שאתה מתחיל לבדוק את תולדות היישוב הישן והחדש, סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, אתה נתקל בשם שלו, הוא כתב והדפיס המון, ובהמשך אנחנו נביא עוד דוגמה לזה, שגם ממש בתקופה שלנו קמו אנשים שחיפשו, הדברים שלו הם נגישים. תכתבו באינטרנט, חזון יהודה וירושלים,
חזון יהודה וירושלים, גנזי ירושלים, מה? והדברים נמצאים באינטרנט, הם סרוקים, ויש גם הדפסות חוזרות של, של כתבים שלו שיוצאים לאור, עם תמונות. אני מצאתי גם במשפחה שלי, שאני חקרתי את תודות המשפחה שלי, מה לעשות? אני חבר מצד אבא שלי, ובעיקר מצדים שלי, אנחנו מהפרושים, מתנגדים, וכשאני חיפשתי דברים, מצאתי גם אצל גרייבסקי, המשפחה שלי. ואני אומר לכם, אם אתם, יש לכם איזשהו, תתחפשו וגם אתם תמצאו שם. זה כמעט בטוח, מפני שהוא הלך ושימר את הדבר הזה. לכן אני חושב שזה היה לי חשוב בעיניי לתת לו במה לעניין הזה. ופה, בנקודה הזאת, נראה לי שאנחנו נעבור לתחנה הבאה שלנו. אנחנו מכאן הולכים לכיכר בתי מחסה. אתם רוצים לשאול שאלה? זה לא יהיה עכשיו קיצור תולדות הדפוס, כי כשאני הגעתי לדפוס, שזה היה בסוף שנות ה-90, השעה הייתה לא חשוב. כשאני הגעתי לשם, אז אני הייתי בדיוק במעבר בין הבלט לאופסט. כי הדפוס עבר כל מיני טכנולוגיות, בסדר? אז כשאנחנו מדברים על, על דפוס מונזון, הם השתמשו בליטוגרפיה, שזה דפוס אבן, כמו שנראה לי שכבר הסברנו. אבל באותו זמן יש גם שיטות הדפסה נוספות. ספרים מדפיסים אותם בשיטות, בשיטות אחרות, היה אז בלט. בלט זה האותיות הבולטות. סדר יד, אולי קצת נדבר על זה בהמשך, וכל זה אותו רעיון. אני עכשיו רוצה להדפיס, לא ספר, הזמנה לחתונה, אני צריך סדר שיסדר לי את זה. בדפוס בלט סידרו את זה מאופרת. אז היה יציקת אופרת, היו מכונות לינוטייפ שקראו לזה, היו מסדרות את האותיות, זה היה מאוד מאוד מסובך, מאוד מאוד מגושם, מאוד מאוד איטי, סידרו את האותיות, הכל היה כזה כבד, היו תובניות כאלה שהיו מעבירים אותם מהמכונה אל ה... מהסדר אל ההדפסה, בדפוס בלט זה פשוט האותיות היו בולטות, קולטות את הצבע ומעבירות אותו לנייר. אבל כשאני הגעתי לדפוס היה כבר אופסט. ואולי נדבר על זה בהמשך, מה קרה לאופסט, וכי הסיבה שאני פה עומד היום, חבר'ה, ומספר לכם סיפורים, זה בגלל שאני כבר לא בדפוס. כי הדפוס עבר הרבה מאוד שינויים וטכנולוגיות, ואני אחד מהפליטים שנפלטו מענף הדפוס, עם כל המהפכות שהיו בסוף שנות ה-90, התחלת שנות ה-2000, אבל חזרתי לדפוס הירד, נדבר על זה בהמשך. האם עניתי לשאלה? לא, פשוט נסחפתי. לא, היא שאלה, איך הדפיסו על האבן, זה מה שהיא שאלה. לא, זה הוא הסביר את זה. הסברתי את זה, אולי לא כולם היו, אז אני לא יודע להסביר לגבי הליטוגרפיה יותר מזה. לא כיכר. בתי מחסה, תודה. לעניים, בהר ציון, תיבנה ותיקונה. פה. לא כזה מרצה, יעקב. אז שנעבור למקום אחר? ראינו העיקרים, אני רוצה לראות לכם דוגמאות. אלה שהיו איתי כבר ראו חלק, אבל את הרוב לא ראינו. דוגמאות ליצירות היפהפיות של דפוס של האומן, אברי לייב מונזון, מייסד הדפוס. יש כמה סוגים של דברים, הראינו מזרחים, הראינו קישוטים לסוכה, הראינו עוד כמה דברים. אני רוצה שתראו, יש גם הרבה מאוד תמונות נוף, ויצאו גם גליות צבעוניות, והעסק מתפרק לי, סליחה רגע. תודה רבה. יצאו גם גלויות נוף, גלויות נוף צבעוניות, עם שכונות, עם כל מיני זוויות להר הבית, זוויות להר הבית. אני רוצה להראות לכם את התמונה הזאת, ובואו תגידו לי אם אתם זהים את המקום. זה קצת קטן, אז אולי רק הקרובים אליי. מה? יפה, שלום. אני עומד מולך, אתה עומד מולו. זה פה. זה פה. רואים שזה פה, נכון? תודה. אז חבר'ה, זה ממש מגניב, כי אתה רואה את הקיר הזה פה למטה, זו תמונה שמתחלת המאה ה-20, בסדר? עברו כבר עברו יותר מ-100 שנה, מה שהתמונה הזאת צעירה, וכיכר בתי מחסה, מה שאפשר לזהות אותה, רואים כמובן את המבנה הזה שהיה כאן, רואים את הקיר הזה פה, ואפילו רואים את המדרגות שם למטה,
זה דוגמה אחת, אבל זה לא כל כך יעזור לנו. אני כן רוצה לראות לכם את התמונות הגדולות. בשלב מסוים, זה כבר היה הדור השני של, של מייסד הדפוס. הבנים שלו המשיכו דרכו, ומאחר ואנחנו מדברים כאן על איזשהו תיעוס, תהליך תיעוס שכל הארץ עוברת, וגם מירושלים, אתה פשוט רואה את תהליך התיעוס הזה בתוצרים של דפוס מונזון. ואז הם גם משנים סגנון, ומתמונות מהסוג ה... זה למשל, שכבר ראינו אותו, מה שנקרא מזרח, אלה שהיו איתנו ראו תמונות מהסוג הזה, רואים את כיפת הסלע, רואים את הר הבית, רואים מערת המכפלה, קבר דוד המלך, הכל נעשה בשיטת הליטוגרפיה. מתמונות מהסוג הזה עוברים לתמונות מסוג אחר, כמו למשל זאת. אוקיי, אז אני רוצה שתשימו לב, חבר'ה, זה, יש עכשיו בתי חרושת לחלווה ולשוקולד ולכל מיני זה, וה... מה? ככה? מסכה. אני פעם בא, אני גוזר לך את זה. אני, את התפקיד שלי. מה, לגזור את המסכה? למדריכים. טוב, עד שתחליטו מי התפקיד של מי, אנחנו נמשיך. על מה דיברתי? חבר'ה, יופי, אתם רואים את הדבר הזה? אני רוצה שתשימו לב. זה למשל פרסומת לאבקת כביסה, ותראו את הגברת הנחמדה הזאת. זה כבר לא היישוב הישן, אתה מרגיש שיש פה כבר משהו אחר, ותראו את הכותרת. גם לבניך קשה לגלבינו. אני הייתי צנוע, אז אמרתי לבניך. אז הבא אחריו, זה סבון כביסה, מנורה. אני זוכר את הסבונים האלה, חבר'ה. עד היום קיים, אבל זה לא היה הולך היום. איזושהי גברת, ומעליה כתוב, גם לבניך יאריכו ימים. זאת אומרת, זה ממש, אני לא יודע, זה פסוקים שאיכשהו נכנסים לתוך הפרסומות. יש כאן מלא כאלה. יש כאן למשל, חבר'ה, זה לא היה עובר את מבחן היישוב הישן. ממש לא, נכון? תראו, זה... כן! ופה זה פרסומת לחלווה. שמואל חביליו. סיפור בפני עצמו. יש אחד מהמונזונים. נדבר עליו בהמשך. אחד מהמונזונים. נדבר עליו בהמשך. מה? איזה מהם? בתחקיר? יצאתי עם הבן של מי? אחד הילדים. אחד הילדים, נדבר על זה פעם אחרת. חבר'ה, אני פגשתי עם מונזונים, אני הלכתי וחיפשתי אותו. הנה, בסדר? שאמר, חבר'ה, מאחורי כל תמונה כזאת יהיה סיפור שלם. הלך וחקר את הבית חרושת. יש פה פרסומות לסיגריות. הלך, חיפש את הבתי חרושת. וגם רוצה להוציא ספר. והוא, אולי נזכר אותו בהמשך. זה, ומה זה? פרימוס. יפי! זה סימן שאתם מהתקופות העתיקות. פרימוס תובל. השתמשו בתוצרת הארץ. מי שאחראי כנראה, הרי בתי החרושת האלה לא כולם היו בירושלים, לדור הבא של מונזון, למייסד הדפוס היו כמה בנים ובת אחת. אחת מהבנות שלו התחתנה עם אחד בשם ברמץ. טוב, דבר על ברמץ בהמשך, ואותו ברמץ הוא גם איש דפוס, כי הוא נכנס למשפחה. ואז הוא נוסע על תל אביב ומתחיל להביא עבודה. ואז הוא הלך לחביליו, והוא הלך לתובל, והוא הלך לחבר'ה, גם זה לא נראה לי היה עובר היום את הזה, פרסומות לסיגריות. לא רק שלא כתוב מה שכתוב היום, אלא הסיגריות הזו נקרא סיגריות ספורט. אתם רואים כאן אנשים רצים, אתלטים, והכותרת למטה זה... הסיגריה הבריאה ביותר. בעיניי זה מגניב. פרסומות לשוקולד. קונדיטוריה מעולה. אני אחפש את השם שלה. לא כל כך מוצא, אבל... בית לחם. בית לחם, ככה נקראת הקונדיטוריה. כי זה לחם. סליחה?
נכון, את צודקת? לא ראית את התמונות? דיברתי על הסיגריות, דיברתי על הפרימוס ועל החלווה, דיברנו על האבקות כביסה ועל הסבונים, והגענו אל הקוניאק. תראו את הסגנון. לא יודע, זה אומנותי. אומנותי לגמרי. במקרה הזה מדובר על פרסומת לקוניאק חבצלת. קוניאק החבצלת, יש... ידעתי שאתה תשאל על זה. יש פה זה בקבוק, לא? לא, יש פה את... מה זה למטה פה? מפרדסי ארץ ישראל, מפרדסו הפרטי של חברת חבצלת ביפו. אני חבצלת השרון, זה מה שמצאתי. יש מהם שאפשר ממש, זה פרסומת לשוקולד נועם, ואתה יכול ממש, חבר'ה, יש פה את השנה. 1000 על השוקולד. 1917, תמונה של הלורד בלפור. יש פה משהו שאתם, הנה עוד אחד. זה גם כן שוקולד נועם, תמונה של הברון רוטשילד. אגב, מבחינת התפתחות הדפוס, הליטוגרפיה אפשרה תמונות צבעוניות, והדפוס בנט לא אפשר תמונות צבעוניות. לא, התפיסו בבלט, יש כאן מישהו מבין בבלט, אני הבנתי את השאלה. אני לא איש בלט, אז אני חושב לפני שאני עונה לך. באופסט חבל על הזמן. אופסט כן. אבל בבלט... בבלט לא אפשר לעשות צבע. לא, כן התפיסו, היו עושים... היית, וזה היה מאוד מסובך, כי היית שם פלטה אחת עם סידור. עם צבע אחד. מה זה צינקוגרפיות? צינקוגרפיה זה לא דפוס בלט? שם בלט אחר, שם לו צבע אחר, ואת אותם ניירות מעביר, ותמיד הכמות הראשונה הייתה הולכת לאיבוד, כי הייתה מתחת אחרת, והיו עושים... אבל זה היה מסובך ולא... לא, אבל זה באופסט הם עושים את זה. זה באופסט עושים. חבר'ה, בלט, אופסט, רוב האנשים פה פחות זה. אני רוצה רגע השלמה, חבר'ה, השלמה. השלמה לקבוצה. איך יפיצו? באופסט הייתם נדפיס את זה. לא שומע. איך יפיצו אותם? אנחנו עולים את התמונות. איך יפיצו אותם בשיטת הליטוגרפיה? איך יפיצו? מי ראה את זה? באיזה צורה? מי ראה את זה? מי ראה את מה? זה על השוקולד. הפרסומות, איפה הם הופיעו בעיתונים? איפה הם הופיעו? הקירות. זה על עטיפה של שוקולד. הוא על הקוניאק. הבנתי את הכרזות. לא יודע. מה אתה חושב? לא יודע, לא חשבתי על זה. לא יודע. זה קטע של שיווק עכשיו, מה שאתה... בסדר? התפסת, והלאה. אז המזמין הזמין את ההדפסות, ומה עשו עם הכרזות האלה? תעלו אותם על הקירות, היו כל מיני הלוחות מודעות כאלה עגולים, לא יודע. לא יודע. אני עושה רגע חבר'ה השלמה לקבוצה שלא הייתה איתי. בשנת 1929 הייתה ועדה שבדקה מה קורה בארץ ישראל. השם של הוועדה הזאת, כן? ואז באו לפני הוועדה הזאת נציגים של יהודים ונציגים של ערבים, והערבים הביאו את הציור הזה בתור דוגמה לטענות שלהם, שהיהודים רוצים להשתלט על הר הבית. אל-אקצא בסכנה. אז אנחנו רואים כאן כיפת הסלע, אבל אנחנו רואים דגלים. והדבר הזה באמת קרה ב-67, במשך כמה דקות, התנוסס דגל ישראל, על כיפת הסלע, מי שמכיר את הסיפור, הצרכנים שמו אותו, ואחר כך הגיעה הפקודה להוריד אותו. זהו, גמרנו את העניין הזה, ונראה לי שאנחנו מכאן, נראה עוד פרסומת אחת, תוצרת בית לחם תל אביב, גם פה רואים איזשהו שוקולד. כל זה בשיטת, בטכניקת הליטוגרפיה. כל הדברים שאנחנו ראינו כאן. אני רוצה ברשותכם לעבור ממש כאן מעבר לכיכר בתי מחסה, כולם מכירים, נכון? נגיד שתי מילים על כיכר בתי מחסה, אם כבר הגענו לכאן? כן. טוב, כיכר בתי מחסה, השכונה האחרונה שנבנתה בירושלים שבין החומות, באותו זמן שבונים את השכונה הזאת כאן בשנת, לא זוכר איזה, אולי... 860. אז זה בדיוק... יפה, תודה רבה. אז בדיוק בשנים האלה יוצאים מחוץ לחומות וכבר בונים שכונות חדשות. מחוץ לחומות, זה דבר אחד. הייתה כאן שכונה, לא נשאר ממנה, אני לא מכיר פה אף בית מקורי,
חזרנו כאן אחרי מלחמת, לא, במלחמת העצמאות, זאת הכיכר שפה אספו את כל היהודים אחרי הכניעה במלחמת העצמאות, אספו אותם כאן, לקחו את הלוחמים לשבי, ואת היהודים, משפחות, גירשו מכאן, גירשו אותם דרך שער ציון, העיר החדשה. זה הסיפור של הכיכר הזאת, יש שם כמובן את הפסוקים המפורסמים שם על הקיר, של הנביא זכריה. עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים, הפסוק המפורסם נמצא שם, זה כיכר בתי מחסה, זה מה שיש להגיד בנקודה הזאת, אני רוצה שאנחנו נתמקד בנושא שלנו, ונעבור כאן ממש מעבר לפינה לתחנה הבאה. הרחוב הזה נקרא רחוב. ככה, אוקיי. הרחוב הזה נקרא רחוב גלעד. גלעד גלעד. לפני שנדבר על חוף גלעד, ובעצם נתחיל ככה את המעבר לחלק השני של הסיור שלנו, על התפר שבין שני החלקים של הסיור שלנו, אנחנו אמרנו שאנחנו נדבר על האשכנזים הראשונים, על היישוב הישן, על הדור הראשון של דפוס מונזון, והבנו שכבר לאט לאט אחרי מתחילים לצאת מחוץ לעיר העתיקה, אבל פה נכנס הסיפור של המאבקים בין היישוב הישן ליישוב החדש, ובנושא הדפוס יש לי חבר'ה סיפור שאתם לא מכירים, וגם אני לא הכרתי, ואני רוצה לקרוא לכם אותו, ומה שנקרא עכשיו, איפה להחזיק לי את הפנס? להחזיק לי את הפנס? תודה רבה, לדודי. אז מה שאני הולך לקרוא לכם עכשיו, חבר'ה, זה מתוך ספר שכתב מנחם פרידמן, ושמו של הספר, חברה במשבר לגיטימציה, טוב, זה לא אומר לי הרבה עד עכשיו, כותרת המשנה, היישוב הישן האשכנזי בין 1900 ל-1917. אז התקדמנו, נכון? היינו בהתחלת המאה ה-19, עכשיו אנחנו כבר בהתחלת המאה ה-20. יש פה תמונה מגניבה של כמה חבר'ה שהם מצולמים בעיר העתיקה, והסיפור שאני רוצה לספר לכם עכשיו הוא סיפור של שביתת פועלי הדפוס. זה בדיוק העניין שלנו, אנחנו הולכים כל הזמן בעקבות הדפסים והסדר ודברים נוספים. אז הייתה מפלגה שקראו לה מפלגת פועלי ציון, זה היישוב החדש, והם ניסו לתקוע... מה? לב ישקול היה... ולא רק הוא, בן צבי ועוד הרבה. בדיוק, כן? התחברו לחלוטין. יפה, אז כל החבר'ה של מפלגת פועלי ציון, הם ניסו להתערב מאוד מאוד במה שקורה בקרב היישוב החדש, ולהפוך אותם למה שביניהם סוציאליסטים. אז על הרקע של הדבר הזה הייתה שביתה של פועלי הדפוס, ובואו נספר את הסיפור של השביתה. הוא טוען כאן שפועלי הדפוס הם היו במצב יחסית, היו הרבה פועלי דפוס, וזה היה מקצוע מכובד. הדפוס היה כלי חיוני במערך גיוס הכספים מיהודי התפוצות, וכל מיני מכתבים וחברות תעמולה שיצאו החוצה, ועם כל זה תנאי עבודתם של פועלי הדפוס היו קשים ביותר. שבעניין הזה, חבר'ה, אני, יש לי חבר'ה עם, יש לי קשר עם חברים שעובדים היום בדפוס, וכנראה שהרבה לא השתנה בעניין הזה. אבל אנחנו מדברים עכשיו על שנת תרס"ב, שזה 1902, פרצה השביתה הראשונה של פועלי הדפוס. וכבר היה להם אגודת פועלי הדפוס, ומה היה העניין? נתאר את הרקע לשביתה. מה היה הרקע? זה ככה. היו להם זכויות. זכויות כמו שכל אחד זה, מה היו הזכויות שלהם? הם לא עבדו בכלל בראש חודש אדר, אבל באותה שנה דרש אחד מבעלי הדפוס, שקראו לו צוקרמן, ואם אתם תגיעו לכתבים של גריאבסקי, אתם תראו שאת רוב הדברים שלו הוא הדפיס בצוקרמן, בסוגריים. אז דפוס צוקרמן דרש מפועלי הדפוס שהם יעבדו גם בליל ראש חודש, שזה היה דבר חדש, שהפועלים לא אהבו את זה, ולכן הם סרבו. ובתגובה הם פותרו. אבל זה היה לפני פסח, ולפני פסח, שזה ממש עכשיו, ממש הצליח לנו, זה ממש עכשיו, זאת הייתה עונה בוערת בתסיעת הדפוס, כי כולם רוצים מהר להדפיס לפני פסח, ולכן כל המוסדות והכולים שולחים את החומר התעמולה שלהם לפני החג, אז הפועלים המפוטרים, תוך זמן קצר ביותר, הם מצאו עבודה חדשה. במקום העבודה הקודמת שלהם, אבל גם בעלי הדפוס הבינו שהמציאות הזאת היא מאוד מאוד מסוכנת,
ולכן הם התארגנו והסכימו ביניהם שאף בעל דפוס לא יקבל פועל דפוס שעזב מקום עבודה קודם בלי שיביא איתו שטר שחרור. תגידו, היום יש כאלה דברים? בואו תעדכנו אותי. אני יכול עכשיו לבוא להגיד, חבר'ה, אני עבדתי לזה, עבדתי לך, עכשיו, הוא יכול לא להתקשר, אבל אני צריך להביא אישור בכתב שקיבלתי שחרור מהבעל הבית הקודם, אז הם לא אהבו את זה. בתגובה התארגנו פועלי הדפוס והציגו לבעלי בתי הדפוס כמה דרישות. הם התארגנו? והדרישות שלהם ככה, קודם כל ביטור שטר שחרור, אנחנו ממש לא מסכימים עם הדבר הזה. דבר שני, אנחנו מבקשים לקצר את יום העבודה לעשר שעות. זה מה שכתוב פה, חבר'ה. דרשו לקצר את יום העבודה, זאת אומרת, הם עבדו בתנאים קשים. דבר שלישי, הם רושים תשלום בעד ימי חול המועד פסח וסוכות, שבהם לא עבדו, שגם זה כנראה לא היה לפני כן. ובקיצור, היה כאן, כדי להבטיח עמידה איתנה מול המעבידים בעלי הדפוס, נשבעו הפועלים שבועה חמורה לא לשבור סולידריות ביניהם. הרגע ברגע שהתארגנו, אז הדבר הזה יכול פשוט לפרק את זה, אם אתם לא עוזר. לכן אנחנו מחליטים לקיים את זה. ואם בעקבות הסכסוך יאלצו לשבות, אין, לא יפרו שביתה. אוקיי. מה שקרה זה פרצה שביתה. פה, אנחנו מדברים על 1902. שזה השלב הראשון של השביתה, תכף נראה שזה כרגע, שזה ימשיך. 1902 פרצה שביתה, פועלי דפוס פרומקין, זה אחד מהבתי הדפוס, היה ראשונים לשבות, בעלי בתי הדפוס אחרים התארגנו לעזור לפרומקין, והפועלים הכריזו על שביתה כללית. למעבידים היה צורך, אורך נשימה גדול יותר, והפועלים מהר מאוד הגיעו לפת לחם. ואז הם ניסו להשיג כספים מחול והם נכשלו, הם הלכו, בית הדין של העדה האשכנזית ניסה לפשר או נכשל, שני הפועלים פנו לספרדים. זאת אומרת, האשכנזים לא הצליחו לפתור את הבעיה, פנו לספרדים, וחכמי הספרדים התירו את שבועתם. עכשיו אפשר לחזור להודעה. אתה יכול לאכול קטניות, חמים? מה? אתה יכול לאכול קטניות עם הפתור הזה? סיפור טוב לפסח, איפה אתה? סיפור טוב לפסח, אתה אומר? אוקיי, תראי לי ישר לפה, תודה רבה. אומנם שעות העבודה קיצרו לעשר שעות ביממה, הצלחנו, השטר השחרור לא בוטל, אגודת הפועלים פורקה, והיא הוקמה מחדש כחמש שנים אחרי זה, עברנו ל-1907. 1907 מה קרה? בעידודם של פועלי ציון, סוציאליסטים, היישוב החדש, ועד מהרה הוא עמדה במבחן. ועכשיו הסיפור על התרנגולת, כל זה סיפרתי לכם בשביל להגיע לתרנגולת. באחד מימי חשוון תפרי סמכתת, זה היה בנובמבר 1909, ראה אחד מבעלי דפוס לוי, השם שלו כתוב פה לא חשוב, את אחד מפועליו מנסה לתפוס תרנגולת שהסתובבה בחצר בית הדפוס. הוא לכד את הפועל, האשים אותו בגניבה והיכה אותו. הפועל הנעלב, גם אני הייתי נעלב מאוד, פנה, גם אתה, נראה לי, פנה לאגודה, וזו ניצלה את ההזדמנות, ופנתה לבעלי הדפוס, בבית הדפוס בכמה דרישות. א', קודם כל צריך לשלם לאגודה קנס של 3 פרנקים צרפתים. ב', כל סכסוך שבין הפועלים לבעלים יובא לבררות לפני האגודה. ג', אין לפטר פועל לפני סוף הזמן. סוף הזמן זה פסח. בעלי בית הדפוס נדרשו להשיב לתשובות עליהם בתוך 4 ימים. מנוסח התביעות ברור שידם של פועלי ציון הייתה בעניין, ולאחר שלא נענו, הכריזו על שביתה. כשנודע המעשה בציבור, הייתה תגובה של תדהמה וזעם, והכל הכירו את... אז חבר'ה, הסיפור הזה מורכב, מפני שכולם הבינו שבעצם החלוצים הסוציאליסטים הם אלה שהתערבו לנו עכשיו בכל הסיפור, ומה שקרה זה שהפועלים שלא שבתו, יצנו את העובדה שהם מוסיפים לעבוד, אחד מהם מפר את השביתה בגלוי, ויום אחד בגמר עבודתו, כאשר יצא לביתו, ניגשו עליו 2 אנשים והתחילו להכותו מכות נמרצות. עד מרה התקבץ סביבם קהל רב ולא נשאר אדיש, המכים חשו עצמם מאוימים כדי להימלט מהסוגרים עליהם, שלף אחד מהם את אקדחו וירה באוויר. ולבסוף נתפס, העיריות החריפו את אווירת ההתנגדות, אני אתן לכם את השורה האחרונה, השביתה נכשלה. השביתה נכשלה, דרך השביתה הזאת סיפרנו בעצם
תראו, הסיפור הזה זה סיפור מורכב של יישוב ישן, יישוב חדש, וסוציאליסטים וכל מיני. פה ניסו לבחוש בכל מיני הזה. מי שהפסיד בסופו של דבר מכל העניין הזה היו, כמובן, הפועלים. הפועלים שהפסידו, ועכשיו אני עובר לחלק השני של הסיפור שלנו, והגעתי לרחוב גלעד. גלעד, סליחה, תודה רבה. רחוב גלעד, אשר, השם הזה זה שם חדש. זה שם חדש מאחרי מלחמת ששת הימים, בעקבות הגלעד שהוא קם כאן. מה שמו האמיתי, הקודם של הרחוב הזה? הלא הוא רחוב שער השמיים. כי בבניין הזה, וככה גם כתוב בשלט על הקיר, הייתה ישיבת המקובלים, שער השמיים. אבל בישיבת המקובלים הזאת, היה גם עוד איזשהו דבר, וכאן אנחנו עוברים לדמות שאני קורא לה איש המפתח. תכף גם תבינו למה. ואני אדבר על יהודי, שאני מאוד מאוד אשמח לספר עליו, כי בעיניי, הוא איש מאוד מאוד חשוב. קודם כל, נגיד ככה. שמעון בר מצ. מי שמע כבר את השם שלו פעם? מה? הזכרתי אותו מקודם. אז זה נהדר שאתם מקשיבים לי. נהדר, אבל לפני זה לא שמעתם את השם אף פעם. אז הנה תמונה מאוד מאוד יפה שלו כשהיה צעיר. בסדר? לגמרי. אני זכיתי לפגוש את האיש הזה כבר היה הרבה יותר מבוגר. והוא בעצם הנכד של מייסד הדפוס. כי למייסד הדפוס הייתה בת יחידה שהתחתנה עם ברמץ, זה שהיה מביא עבודה מתל אביב, וזה הבן שלהם. זה הבן שלהם, הוא נולד בעיר העתיקה. ברית החשמונאים, זה הוא. הלכי, זה הוא. אידיאולוגיה, זה הוא. והוא יש לו גם תודעת דפוס. הוא איש דפוס בכל רמח עבריו. הוא עבר את כל השלבים, גם ליטוגרפיה, גם בלט, גם אופסט. והיום כשאתה הולך ומתחיל לחפש בתי דפוס בירושלים, כמעט בכל דפוס אין מקום שאתה לא מוצא את השם שלו. ואני כשעבדתי בדפוס העיר העתיקה, הוא גם הגיע גם לשם, תכף נביא עוד דוגמאות לדבר הזה, אבל לפני שנספר על הדפוס, אני רוצה לספר לכם על המפתח, זוכרים את המפתח? האם את זוכרת גם שאני אמרתי שאני אספר לכם את האמת על המפתח? כן? יופי, אז בואו נספר לך על המפתח. אז ככה, אז קודם ככה. העובדות הן כדלהלן. ששימון שמס, נכון? שזה האבא של אברהם לייב השני, אתם איתי כאילו במשפחולוגיה, הוא לא רק השמה של החורבה, הוא גם מקבל ממשה מונטיפיורי את המפתח המקורי של קבר רחל. אז מפה לקבר רחל זה אין בדרך שום דבר, מתחילים להחזיר את האתרה ליושנה בקבר רחל, מי שצריך לקבל על זה את האחריות, מי שקיבל את האחריות זה היה שמעון שמס. אבל לא רק הוא, עשו שני מפתחות. מפתח אחד נתנו לאשכנזים, ואת המפתח... מה קרה? אנחנו לא אוהבים אשכנזים. הייתי צריך לכתוב שזה סיור ל... אבל חבר'ה... כתבתי לבני תו ירוק, זה מספיק... מה אני יכול לעשות? חבר'ה, מה אני יכול לעשות? הספרדים כבר היו כאן שהאשכנזים הגיעו. פה, שתי דקות הליכה, אנחנו אולי נעבור אחר כך ליד זה, ארבעת בתי הכנסת הספרדים. הספרדים כבר היו כאן. ולכן שעשו שתי מפתחות לקבר רחל בהחלטה, נתנו מפתח אחד ל... נציג העדה האשכנזית, זה היה שמעון שמס, את המפתח השני נתנו על הגבאי של בתי הכנסת הספרדים. המפתחות האלה התגלגלו, מכל מיני זה, שמעון שמס כבר לא היה לו למי להעביר את המפתח. למה? כי הבן שלו הוא כבר, הוא לא בעניינים. הבן שלו לא שמש ולא גבאי, הבן שלו הוא בדפוס. מה יש לעשות עוד מהמפתח? אז הוא עשה העתק מהמפתח, ונתן את המפתח לעוזר שלו בחורבה, ולעזר שלו קראו פריימן. את השם הזה אתם כנראה כן פגשתם, כי המפתח, העתק של המפתח עבר למשפחת פריימן. ועוד מפתח מקורי ניצר של הספרדים, זה תחפשו את הזה ואולי תמצאו גם מה קרה למפתח הזה. ואותו מפתח, אני עכשיו אראה לכם את החותמת שאין לאף אחד, רק למשפחת מונזון, כי יחד עם המפתח הייתה גם חותמת, ופה... אולי את האירי ואז יהיה כזה יותר זה. אתם רואים כאן הגדלה. זה כמובן ה... חבר'ה, אנחנו בדפוס, נכון? אם אנחנו רוצים שיהיה לנו חותמת, אז זה הפוך, נכון? אז אני הפכתי לכם את החותמת ושתראו מה שכתוב. ומה שכתוב זה, בואו נראה אם נצליח לקרוא מה שכתוב. מצבת קבורת רחל אשר מספרדים ואשכנזים. ויש כאן תמונה של קבר רחל. זה מוגדל, זה מאוד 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 גדול. והמפתח המקורי הלך יחד עם החותמת. ושמעון ברמץ, שהוא אוסף כל דבר שקשור. אתם רואים כאן אותו כבר בימי
ואתם רואים אותו מחזיק את המפתח, ביד אחד הוא מחזיק את המפתח, ביד השנייה חבר הוא מחזיק את החותמת, שאין אף אחד, רק למשפחת מונזון. הנה הקופסה, מי? שמעון ברץ הלך לעולמו בשנת, לפני 4 או 5 שנים, אם אני מדייק. בית השבעה. בית השבעה, כי אמרנו יוצאי הלכי, יש לי פה איזה תמונה תכף. בית השבעה, הוא היה גר יחד עם עזרא יכין ויעל בנדו וכל החבר'ה של הלכי. בית השבעה, זה נמצא בבית חנינה, נכון? אוקיי. עוד תמונות... המפתח, אוקיי, עכשיו ככה. מפתח של קבר רחל, חבר'ה, הוא במשך השנים, זהו, תודה רבה. מפתח של קבר רחל, הוא במשך השנים, יש לזה הרבה מאוד משמעויות. קודם כל, זה רחל ממנו. דבר שני, זה מפתח. דבר שלישי, לך תדע איזה סגולות יש לדבר הזה. אז סביב המפתחות של קבר רחל, כבר הבנו שיש יותר ממפתח אחד. יש לפחות שני מפתחות מקוריים ועתק אחד, שאני יודע עליהם, אבל אולי יש עוד. יכול להיות שיום אחד אתם תפגעו ממישהו שאומר, הנה, זה המפתח, אני לא יודע. ככה זה עם מפתחות. והמפתחות הם גם פותחים, ובמקרה של קבר רחל אימנו, יש להם אנשים מאמינים שיש להם סגולות וישיעות, וככה זה הולך ומתגבר, ובגלל שהמפתח עבר למשפחה אחרת, משפחת מונזו לא יודע בדיוק מה לעשות עם המפתח הזה, אז הם שמו אותו בכספת, ועד היום הוא בכספת. כנראה יחד עם החותמת, הנה עוד תמונה. של, אם את יכולה, דודי, עוד תמונה של, אתם רואים משהו בחושך? צריך להעיר את זה. שמעון ברמץ והחותמת, המפתח והחותמת, ו... תודה רבה. ועכשיו אני רוצה להקריא לכם מכתב. תשאלו אותי איפה נמצא המפתח היום, תשאלו אותי איפה נמצא המפתח של ברמץ, לפי דעתי אצל הבן שלו מוטי ברמץ. אמרתי לפי דעתי אצל הבן שלו מוטי ברמץ, בסדר? ואני כנראה יודע על מה אני מדבר, אבל אפשר להתקשר למוטי וכבר עשינו את זה, ואומרים לו, תשמע, יש איזה מישהי שרוצה וזה, הולכים, מוצאים את המפתח מאיפה שהוא נמצא, כנראה באיזושהי כספת, מביאים את המפתח וחוזרים בחזרה, משהו כזה, בסדר? אבל לא עושים מזה עניינים. מה הוא פותח? סגולה למה? אתה שואל אותי סגולה למה? מה הוא פותח? מה המפתח הזה פותח? אה! אז זה היה מפתח של קבר רחל. את קבר רחל, רק שנייה, שנייה. חבר'ה, מונטיפיורו הזמין מסגר מיוחד, מסגר מומחה. המסגר הזה סגר את קבר רחל עם דלת, עם פטנט מיוחד, והוא גם זה שהמציא את המפתח שפותח רק את הדלת ההיא, והיו כאלה שני מפתחות ונתנו אותם וזה. אתה שואל אותי מה זה פותח היום? כלום. לא יודע, זה... לא יודע. אנשים רוצים את המפתח הזה, מאמינים במפתחות. טוב, עכשיו אני רוצה לקרוא לכם מכתב. נעשה פה עוד דבר אחד, חבר'ה. אמרתי לכם כבר ששימול ברמץ הוא ידו, מה שנקרא, בכל בתי הדפוס. אני רוצה לקרוא לכם מכתב ששימול ברמץ כתב, אני ממש חייב את התאורה. תודה רבה. אשריך. מכתב ששימול ברמץ כתב בשנת 1970. כי אנחנו עכשיו ממש עברנו חלק השני של הסיור, ואנחנו עושים בצורה כזאת. פה, בבניין הזה, איפה שהייתה ישיבת המקובלים, הייתה התנחלות נחל מוריה. כמה מכם שמעו פעם את הסיפור של התנחלות נחל מוריה, ידעו שהיו כאן נחלאווים בעיר העתיקה אחרי 67? לא, באמת, שמעתם פעם את הסיפור הזה? מה? נחל. הנחל היה פה. זה עובדה, אבל הסיפור הוא פחות ידוע. אז שמעון ברמץ היה מעורב גם בסיפור הזה של הנחל, כי הנחל הזה היה לו בית דפוס. אז בואו נקרא את המכתב ששמעון ברמץ, תודה רבה, כותב, הנידון. התאריך הוא בערך 1970, בית דפוס אופסט של נחל מוריה. הננו מתכבדים להודיעכם, כי פתחנו דפוס האופסט שלנו והתחלנו בהדפסות. הקמת מפעל דפוס אופסט בירושלים שבין החומות, וכן שאר המפעלים אשר הקמנו ומתעתדים להקים כאן, מכוונת להחייתה, פיתוחה וסגסוגה של ירושלים העתיקה. אני אומר, כל מילה בסלע, לפי דעתי. אנו נחלצנו להקים כאן התנחלות יהודית מאורגנת ראשונה, במסגרת נחל תעשייתי, אנחנו נרחיב על זה בהמשך,
כדי להוות גרעין למחייתו של יישוב חדש בעיר המצפה לשיבת בנייה לתוכה. חבר'ה, זה בדיוק העניין הזה, אנחנו רוצים להיות יצרנים, היהודים רוצים לחזור לפה, צריך להקים מפעלים, והמפעל הזה הוא המפעל שעליו חלמנו 2000 שנה. עכשיו אני אומר את זה במילים שלי. הבחירה מבחינה מקצועית ומסחרית מתבסס מפעלנו על תוצרת בטיב מעולה, ולשם כך רכשנו ציוד משוכלל ביותר ובתנאי השוק המקובלים. אנו מצפים להיענותכם, זאת אומרת הוא שולח מכתב, כמו אבא שלו, הוא רוצה להביא עבודה לדפוס. אנו מצפים להיענותכם לעידוד מפעלנו ומטרותינו אשר יתבטא במסירת לפחות חלק מהזמנותיכם לבית הדפוס שלנו, כדי שנוכח את יכולתנו להשביע את רצונכם בביצוע עבודה מעולה ובהתאם לדרישותיכם. ועד לקבלת הבית, מקום הקבע של הדפוס ברובע היהודי, הייתה כזאת כוונה להיכנס לתוך הרובע ולהקים שם מפעל, זה לא הצליח, עד, אבל הם כן תכננו את זה, עד שנקבל מקום קבע, פתחנו אותו זמנית, דפוס סיוון בגבעת שאול. הסיפור אומר בעצם שפה היה בלט, ובדפוס בגבעת שאול הם פתחו מחלקת אופסט. בענייני הדפסות, אופסט, אפשר לפנות גם למשרדנו, רחוב גלעד בעיר העתיקה. תרשמו את הטלפון, 84730. זה הטלפון. נשמח אם תועילו לאשר קבלת מכתבי, ונשמח עוד אם גם תזמיננו את הזמנתכם הראשונה. בכבוד רב, שמעון ברמץ, מנהל הדפוס. ובעצם, שמעון ברמץ מעביר אותנו להתנחלות הנחל שהייתה כאן. ונראה לי שאנחנו, את רוב הסיפור אנחנו נספר בתחנה הבאה שלנו, אבל אנחנו עכשיו עוברים ליד, לא, אני אראה לכם את התמונה, חבר'ה, כדי ש... יש לי תמונה, או לפחות חשבתי שיש לי, של הרחוב הזה, עם הנחלאים שגרו כאן, ברחוב הזה. כאן זה היה, נחלאוים. אני נחלאוי, יש כאן נחלאוים? ירים בידיים כל הנחלאוים. כל מי שהיה פעם נחלאוי, הוא תמיד נשאר נחלאוי, כפי דעתי. לא הייתי מתגאה בזה כבר. אני כן. למה, מה הבעיה? מה הבעיה? חייבת חילות, אתה יודע. גאווה מקצועית? היום הנחל זה משהו אחר. הנחל עבר הרבה מאוד גלגולים. אני הייתי בגרעין, אולי נספר על זה בהמשך, אבל פרל היו גרעיני נחל תעשייתי, ואתם רואים כאן, בואו תראה לנו בבקשה, אנחנו עכשיו נעבור ממש ליד הפתח הזה. הפתח הזה ממש נמצא כאן, ומעליו אנחנו רואים את השלט, שעליו כתוב שחור על גבי דפוס, התנחלות מוריה בעיר העתיקה בירושלים. כאן זה היה, את הסיפור המלא השלם אנחנו נספר בתחנה הבאה שלנו בהר ציון. אוקיי, אז תסתכלו, בלילה זה מאוד יפה, רואים את הכיפה של בכנסת החורבה, ומתחתיו אתם צריכים לראות את השלט, רבת בתי כנסת הספרדים? יופי, אמרנו שנעבור ליד זה. עכשיו אני רוצה לספר לכם על הקשר האישי שלי למונזון. כי לי הייתה דודה, משפחת מונזון, וקראו לה, לא משנה, חיה, לא משנה, והיא תמיד אמרה לי, אני משפחת מונזון, כאילו זה היה... כבוד, כבוד, כן. והסיפור שעכשיו מספר לכם הוא על האח שלה, ויש כאן מקהלת היכל שלמה. האם יש כאן מישהו שהיה במקהלת הילדים של היכל שלמה? את היית? הבעל שלי, לא. יפה, אז הוא בטח יודע מי זה צבי תלמון. וגם את? ידע. טוב, אז תראו, צבי תלמון הוא מונזון. או כשינה את שמו, ממונזון לתלמון. וצבי תלמון הוא ממשפחת מונזון, והוא מוזיקאי מאוד מאוד מוכשר. צבי תלמון? צבי תלמון. מוזיקאי מאוד מאוד מוכשר, מורה בית ספר תחכימוני. אני למדתי גם בית ספר תחכימוני בירושלים, זל, כן? אין כזה בית ספר היום. והוא גם מנצח, מלחין, מייסד מקהלות, והוא ייסד הרבה מקהלות, אפילו בבטח, זה דבר שלא ידעתי אותו, התגלה תוך כדי, שהוא ייסד את ה... את המקהלה של בית היתומות ויינגרטן, למי שמכיר, הייתה שם מקהלה של בנות, זה גם רעיון שלו, וכמובן מקהלת היכל שלמה. אני עוד מעט הולך להשמיע לכם שיר, מפני שכל מי שעמד ליד הילד ששר, הוא בחיים לא ישכח את זה. אתם תשמעו פה הקלטה, אתם תשמעו את המחט שמסתובבת, כי אין משהו אחר, לא נשאר, אבל התקליט, משנת, כן, אתה צודק. יחזור, נעשה לי. מה, קראת לי את זה? אני אעשה לך חדש, אתה יש לי בתיק. יש לך חדש, תקבל חדש. תקבל חדש. לא מאמין.
זה לא היה בהסכם שלנו. זה בהסכם, זה בהסכם. הוא יוסיף לך בתשלום. הביתי אלה טיעונים ככה פועלים. על מה דיברתי? על הילד, על יד הפלא. על מקלה של ון גרטן? יופי. איפה? ועל מקלה שלך שלמה. כן, אבל אתה רואה פה את האוזניה? כי קראת לי גם את האוזניה, נראה. את האוזניה, בסדר. טוב, חבר'ה, מקלה שלך שלמה. אני עמדתי ליד הילד ששר. אני עכשיו אנסה להשמיע לכם את השיר. השנה הייתה שנת... לפני מלחמת ששת הימים. לא, לא, זה לפני מלחמת ששת הימים. אני הייתי בכיתה ג' ד'. זה לפני 1967. אני מדבר על 64-65. הרי מה צבי טלמון עשה? הוא הלך לבתי ספר שהוא לימד בהם, כמו תחכימוני, לא יודע, כולם פירושלמים, אבל תחכימוני, מעלה, דוגמה, משם באו כל הילדים של מקהלת נחל שלמה. ואני הייתי אחד מהם. מה? מה? רגע, אבל עכשיו אני אשמיע לכם את השיר. כשמצאנו את הדבר הזה, מאוד מאוד התלהבנו. ונשאר לנו, יש את התקליט. הבנתי היום שאפשר להעביר, לעשות משהו כזה דיגיטלי. אני אשמיע את זה דרך המיקרופון, נכון? או ככה? דרך זה? דרך זה. דרך המדונה. דרך המדונה אני אשמיע את זה. אין כלוקנו, מנצח. אנחנו נשמע את זה בדרך. הילד, אתם יודעים מי זה היה חוזליטו? כן, בטח. כל ילד ששר יפה יש לו קול של חוזליטו. בואו תשמעו את חיים אלבוחר, החוזליטו, שר את אין כלוקנו, בהלחנתו של צבי טלמון, אנחנו נעשה את זה בדרך, ובואו נראה אם זה יצליח לנו גם. כן, אנחנו כן הכנו את זה, בבקשה. החלטה לא איכותית, אני ממש מתנצל. כרגע אין משהו אחר. מי מכיר את זה? מכיר? בואו. אני חושב שזה המשפחה. בית היתומים הספרדי. אני לא מכיר את הסיפור המשפחתי, אני חושב שזה המשפחה הזאת. כן, כי הוא הדוד של אבא שלי. הרב חיים חכם על בוחר. שאלה אם זה הוא כשהיה קטן, אני לא... לא, זה לא הוא שהיה קטן. זה לא הוא שהיה קטן. בחוץ שכזה, בשנת 1966, היה בכיתה, בשכבה שלי, כיתה ה'. רגע, הוא היה גר ברחוב רמן? לא, הוא היה גר ברחוב רשי. אז
אני חושב שכולם יודעים את הדבר הזה, אבל אנחנו כרגע עברנו את הגבול, נכון? קו התפר עבר ממש כאן, בין הר ציון, שהיה בידינו, לפני מלחמת ששת הימים, לבין העיר העתיקה, שלא הייתה בידינו. על הר ציון אנחנו עכשיו נספר את סיפורם של הנחלאים הראשונים שהגיעו לכאן עוד לפני 67, ואת הכניסה שלנו לתוך העיר העתיקה אחרי שנת 1967. אז זה חשוב להבין שבעצם אנחנו עכשיו עברנו את הגבול שהיה פעם, לכן אני עצרתי כאן. רואים את כל הפגיעות של הכדורים על הקיר? רואים את הפגיעות ממש בולטים עכשיו. בגלל האור. האור, אף פעם לא ראיתי. גם אני. פעם ראשונה שאני שם לב את זה. מה? זה בולט, הפגיעות על הקיר עם המשחק של האור והחל. אתה רואה את העוצמה של ה... ניתן לזה איזשהו... זה לא קשור לנו... עמית, זה לא קשור לנושא, אבל זה... ברור שלא. זה קשור לפרוצי השערים, אבל לא נערבב עכשיו. ברור שלא. בוא. איפה עמית? אם אתה לא מסכים, אז תעצור אותי. תזכור את הרמפול. מה זה? תגניב אוזן קודם. לא, זה בסדר. מדי פעם עמית פונה אליי. כן. זה קרה לפחות פעמיים ואמר, תשמע, יש לי רעיון וזה, מה דעתך וזה. ואז אני כבר אמרתי לו יותר מפעם אחת. שכדי שמשהו יעניין אותי, אני צריך את הקשר האישי. אז כל מי שהיה איתנו בסיור של פוצי השערים הכיר את זה, ומי שלא, בעתיד אנחנו בעזרת השם נוציא עוד. הקשר האישי שלי לסיפור, אני חושב שהזכרת אותו כבר כמה וכמה פעמים. קודם כל, דודה שלי הייתה... מה אתה רוצה לתלוש עכשיו? זה פשוט שורך. אתה זקן. לא, לא, אבל... זה יותר מדי קרוב, זה שורק לנו. אוקיי. באיזה סיור אני עכשיו? של דפוס חקוק באבן. דודה שלך. דודה שלך הייתה. רגע, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, חבר'ה. אני כמעט יצאתי מהבוקר בבית עם השקית הלא נכונה. יש לי שקית. הנה, איפה השקית? השקית היא בתוך הזה. תכף אני אוציא אותה. יש לי שקית לדפוס הסיור הזה, סיור דפוס ההוא. קמתי בבוקר, סידרתי כל הדברים, יצאתי מהבית. ואז הקדוש ברוך הוא עזר לי, עצרתי רגע, בדקתי, ראיתי שלקחתי את השקית של הדפוס של הסיור ההוא. אז זה היה פדיחה, לא ניצלתם. אבל מה שרציתי להגיד לכם זה ככה, א', דודו שלי הייתה מונזון, ב', צבי תלמון, הוא גדלתי על הניצוח שלו. כל מי שהיה מגלה את אחד שלמה זוכר את התנועה הזאת, תראו, הוא היה מנצח. וכדי לגרות את הילדים, שהילדים יבואו למפגשים, הוא היה מחלק כרטיסים, כדאי, והיית אוסף מספר מסוים של כרטיסים. זה סימן שהשעה 8. כן, בואו. חבל הזמן. אז בואו ניתן להם לצלצל. היי, זה היה קווינטה? לא לנו. אני חושב שאפשר להמשיך. הוא היה מחלק כרטיסים לילדים, ואנחנו נוסיף את הכרטיסים וזה, אבל הוא היה מורה בנשמתו. ולכן כל מי שהיה מפריע, היה מקבל רק חצי כרטיס. ואיך זה היה מתבצע? בצורה כזאת. הוא היה מנצח? אתה פשוט יש לך לשכוח את התנועה הזאת. זה אומר שאתה תקבל רק חצי כרטיס בסוף ה... קשרים נוספים זה כמובן, עבדתי בענף הדפוס 15 שנה. זה מקצוע שאני מאוד אוהב אותו, כבר הזכרתי את זה, עדיין, מחובר אליו. נחלאוי. ואז אני אומר לעמית, תשמע, אם יש קשר משפחתי, כן, אבל אם זה לא מדבר על האישית, אז אני כנראה לא כל כך התעניין בזה. ולכן הבאתי אתכם לפה, לא לספר לכם את הסיפור המשפחתי שלי, כי את הסיפור המשפחתי אנחנו נספר בסיור אחר, שהוא כמעט מוכר, כמעט מוכן, שבבמחות וברובע המוסלמים ובהר הזיתים, ונדבר על זה בהמשך, זה עוד לא מוכן. זה דבר אחד. דבר שני, בקשר למה שאתה אמרת לגבי הצילום, תראו, שאתה, יש מדריך, מדריך, יש חוקר, חוקר. אני אגיד לך לפי ההבנה שלי מה ההבדל בין מדריך לחוקר. מדריך מספר סיפורים, והחוקר הוא אחר כך הולך לבדוק אם מה שהמדריך סיפר נכון. אבל יש מדריכים שהם קו נטוי חוקר, אני לא כזה. יש כאלה, אתה רואה, הוא יותר מדריך, הוא יותר חוקר, הם משלבים את זה, הם... ואני, יצא לי ככה לבדוק קצת, ואז אני התחלתי לחפש סיפורים שמעניינים אותי, וככה גם נולד הסיור הזה, דפוס חקוק באבן, ואז פתאום גיליתי שיש אנשים שהם אוהבים לשתף, ויש אנשים ש...
פחות אוהבים לשתף. אריה מונזון, זה נזכרתי בעקבות מה שאתה אמרת, דוגמה של איש, הוא גם כתב, הוציא את הספר, וגם אתר באינטרנט, אפשר, אני הורדתי את הספר שלו מאתר באינטרנט, כל אחד יכול להיכנס ולהוריד אותו. זה בן אדם שאומר ככה, תשמעו חבר'ה, אני נמצא פה, אני אעשה את התפקיד שלי, אבל מה יהיה אחריי? אז בואו נשמר את זה, בואו נתעד את זה, בואו נעלה לבוידים, בואו נתחיל לחפש דברים ישנים, נסרוק אותם, נדפיס אותם, נצלם אותם. כשהילדים שלנו יבואו, הרי הם לא יודעים מה לעשות עם זה. יש לי סיפור שלא קשור עכשיו, שקרה תוך כדי הדבר הזה, לאנשים שפחות אוהבים לשתף. וכשאתה פוגש בן אדם כזה, זה צריך, זה שילוב של כמה דברים. זה גם בן אדם שיש לו מה להגיד, יש לו אמירה, גם יש לו, הוא אסף חומר בעל ערך היסטורי, כן? הוא עדיין צלול, גם זה דבר שלפעמים כבר לא זה, והוא גם מוכן לשתף. אז בזה נזכרתי שאמרנו אריה מונזון, ואנחנו רצינו עכשיו, למה באמת עצרנו כאן? כי, חבר'ה, אתם רואים את הבניין הזה? כאן הם הקימו את הדפוס שלהם. אני עברתי כאן מיליון פעם, וגם אתם עברתם פה אין ספור פעמים, ועכשיו כתוב פה מה שכתוב על הקיר, וכל המבנים שמסביב זה במשך הזמן הפך להיות ישיבת התפוצות וכל מיני דברים, אבל כשהגיעו לכאן הנחלאים הראשונים, שזה היה באזור 1964-5, הגרעינים הראשונים, השעה הייתה לא משנה, אבל הם הגיעו לכאן. ואז אני רוצה לקרוא לכם איזשהו מכתב, שנכתב דווקא בשנת 1970, לא, אז אנחנו נדבר עליו אחר כך. הרעיון היה, חברו פה כמה כוחות ביחד, הפועל המזרחי, בסדר? קואופרטיב של הפועל המזרחי, תנועת ההתיישבות של הפועל המזרחי, אתם יודעים איך החוב הזה נקרא? חוב שלמה זלמן כהנא. שמעתם פעם על האיש הזה? זה משרד הדתות. זה הסיפור המפורסם שהוא פיתח את המקום הזה, כי חבר'ה, אנחנו מדברים פה, אנחנו בהר הציון, קבר דוד המלך כאן בתוך המבנה הזה, והוא היה איש שהייתה לו תודה מזה, והוא הביא את האנשים, והפך את הר ציון לאתר עלייה לרגל, כי אי אפשר להיכנס לעיר העתיקה, זה המקום הכי קרוב שאפשר לבוא, זה קבר דוד המלך, עלו על הגג, הסתכלו, כל הדבר הזה, זה היה שיתוף פעולה של משרד הדתות, שלמה זלמן כהנא הוא היה הנציג שלו לעניין, שאלה עם העניין הזה, הפועל המזרחי, הנחל, אני לא יודע מה, אני הייתי נחלאי ואני לא ידעתי, עד שלא התחלתי לחקור את הסיפור הזה, שגרעיני הנחל הם לא רק להתיישבות, אלא הם גם לתעשייה. והיה כזה רעיון שנקרא גינת, גרעיני נחל תעשייתי. והיו צריכים להשלים אותם לקבוצה שתהיה גם בנות. אז לקחו בנות מבתי ספר תיכונים, ואנחנו הגענו לצבא, ופשוט אמרו לנו, אתם הולכים לפה, אתם הולכים לפה. הלכנו למחנה 80, עשינו טירונות, ואז גמרנו את הטירונות, ואמרו לנו, תבחרו באיזה קיבוץ שאתם רוצים. ואני בחרתי אני בחרתי בכנרת, מפני שהדודים שלי היו בדגניה. ואז הגענו לקיבוץ, ופשוט עבדנו בכל העבודות שיש. גני ילדים, חדר אוכל, כתיף, בציר, הכל מכל כל. אחרי שנה, הבנים היו צריכים ללכת לאימון מתקדם. מה יעשו עם הבנות? אמרו לנו שלום. שלחו אותנו הביתה ואין יותר נחל תעשייתי. ואז הכרתי את הבן של ההוא מהקונדיטוריה. כשהגעתי לאוניברסיטה, כן. פרקו, לא היה יותר נחל. פרקו את הגרעין. פרקו את הגרעין, חילוני. אבל הגיוסים הראשונים היו ב-64? 65, אז לא טעיתי. ב-62 כבר היה נחל תעשייתי חרדי בקוממיות שעסק ביהלומים, בליטוש יהלומים. אבל זה לא כבר היה, זה עדיין היה. לא, זה היה באמת. אז קמו בחורים גם ישיבות חסידיות כמו ויז'ניץ והלכו והקימו את הנחל התעשייתי במושב קוממיות. היה שם מפעל תעשייתי של אדם עשיר שהסכים להעסיק אותם.